פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת בחוקותיי, שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל בתור שאר חולי ישראל. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת בחוקותיי, שנת תשפ"ד, היא הפרשה המסיימת את חומש תורת כהנים. חומש ויקרא פותחת הפרשה בדברי ברכה שמבטיחה התורה לעמלי התורה. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, אומר רש"י, אם בחוקותיי תלכו, למה הכוונה? שתהיו עמלים בתורה. מבטיחה התורה את השכר, ונתתי גשמכם בעיתם, ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו, והשיג לכם דיש את בציר, ובציר ישיג את זרע, ואכלתם לחמכם לשובע, והשתפשם לבטח בארצכם. וככה ממשיכים הברכות, ונתתי שלום בארץ, עד שמגיעים לפסוק האחרון שמסתיים במילה קוממיות. זו המילה האחרונה, והתהלכתי בתוככם, מבטיחה התורה, והייתי לכם לאלוקים, ואתם תהיו לי לעם, אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, מהיות לכם עבדים, ואשבור מוטות ולכם, ואולך אתכם קוממיות. בחז"ל הקדושים, בגמרא, במסכת בבא בתרא, בדף פ"ח, אמר רב לוי, בואו ראה שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. הקדוש ברוך הוא בירך את ישראל ב-22 אותיות. כשהקדוש ברוך הוא בירך את ישראל, הוא מתחיל באלף, אם בחוקותיי תלכו, הוא מסיים באות תף, והולך אתכם קוממיות. אז הברכה מקיפה את כל ה-22 אותיות. וכשהוא קילל אותם, הפך הברכות, זה מתחיל באות וו, ואם לא תשמעו לי, זה מיד אחרי המילה קוממיות, והמילה האחרונה שמופיעה בכללות, והארץ תעזב מהם, אומרת התורה, ותירת את שבתותיה, בו שמע מהם, והם ירצו את עוונם, יען וביען במשפטי מעשו, ואת חוקותי גאלה נפשם. אז המילה האחרונה בהפך הברכות זה האות מם. אומרים חז"ל, מו' ועד מ', מים ואם לא תשמעו, עד גאלה נפשם, יש לנו 8 אותיות, מו' ועד מ' זה 8. אומרת הגמרא, כשהקדוש ברוך הוא בירך אותנו, הוא בירך אותנו ב-22 אותיות, בירך אותנו בכל האותיות, מאלף ועד תף. וכשהיה הפך הברכות, אז הקללה באה רק ב-8 אותיות ולא יותר. אלה הדברים שכתובים בגמרא במסכת בבא בתרא. בחידושי רבי חיים פלטיאל, ואותו דבר מופיע בילקוט האזובי, הוא כותב דבר מאוד מעניין. פרשה זו מתחלת באלף ומסיימת בתף. הכוונה על הפרשה של הברכות שמופיעה בפרשה שלנו, היא מתחילה באלף ומסיימת בתף. ללמד שאם מקיים כל התורה מאלף ועד תף, אחד שמשיים את כל התורה, יחולו עליו כל הברכות. ומי בחוקותיי עד קוממיות, יש 60 מילים. אם בחוקותיי תלכו עד המילה קוממיות, יש לנו 60 מילים. ו-60 אותיות בברכת כהנים. ברכת כהנים, מי יברך לך? עד ישם לך שלום, יש 60 אותיות. לומר, על אלו יש שני אם בחוקותיי תלכו. ההבטחה הראשונית שמופיעה, אם בחוקותיי תלכו ונתתי גשמכם בעיתם ונתנה ארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו, זה תלוי אם נלך בחוקות התורה או לא נלך בחוקות התורה. אז שם יש לנו את התנאי. אבל ברכת כהנים של 60 אותיות, אפילו לא ילכו בחוקותיי, הברכה קיימת. ברכת כהנים, הברכה הזאת קיימת, גם אם לא נלך חס וחלילה בחוקות התורה, הברכה הזאת קיימת. כך כותב הרב בספר רבי חיים פלטיאל. מוסיף הילקוט האזובי, ולמה של ברכת כהנים בלי תאי? בזכות האבות. יש לנו גם רמז לזה בפרשה, אם בחוקותיי תלכו, כותב בעל הטורים, אם בחוקותיי תלכו, ראשי תיבות אבות. אם בחוקותיי תלכו, ראשי תיבות אבות. לומר לנו שבזכותם של האבות אנחנו נקבל את הברכה הזאת. כי ידוע לכולם שהברכות של ברכת כהנים, אנחנו מתחילים מכה תברכו את בני ישראל, אמור להם.
המילה כו, כו תברכו, למה את כו תברכו? באה מהמילה כו שכתובה בעקדת יצחק, ואני והנער נלכה עד כו, ונשתחווה ונשובה עליכם. אז משם המקור של הברכה שמגיעה לברכת כהנים. אז אם ככה, הזכות הזאת של ואני והנער נלכה עד כו, זה הזכות של העקדה. העקדה הזאת זה זכות שעומדת לכל עם ישראל, כולם מבני אברהם, יצחק ויעקב. אז לכן הברכה הזאת של ברכת כהנים, שמקורה במילה כו, כמו שאמרנו, כו תברכו את בני ישראל, ונאמר כאן, גם ואני והנער נלכה עד כו, הזכות הזאת היא הזכות שמביאה את הברכה. וכן תמצא, כותב הרב, בפסוק שבסוף הכללות, הפסוק האחרון שמופיע בסוף הכללות, וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור וארץ אזכור, הגם שהברכה הזאת היא נמצאת בתוך הכללות, אבל ממש לקראת הסוף של הכללות, גם אחרי הפסוק הזה עדיין מופיעים כללות, כותב השל"ה הקדוש שהפסוק הזה זה לא פסוק של נחמה, וזכרתי את בריתי יעקב ואף את בריתי יצחק ואף בריתי אברהם אזכור וארץ אזכור, כותב השל"ה הקדוש זה חלק מהכללה, למה? אומר, השל"ה הקדוש מביא את הדוגמה הזאת, המגיד מדובנה אומר, משל לאדם שבא לפני שופט ובא לדון על מה שהוא גנב, אז אם הבן אדם גדל בבית של משפחה שיש שם בעיות של גניבה, אז לא כל כך דנים אותו, כי שם הוא גדל בבית כזה, אז אם הוא גדל בבית כזה, אז לא פלא שהוא הגיע למצב הזה. אבל אם הבית הוא הגיע מילד שהגיע מבית של משפחה טובה ושרח, אז העונש שלו הרבה יותר חמור. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים למה העונש? וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור וארץ אזכור. אני אזכור מאיפה באתם, אני זוכר מי ההורים שלכם, אז התביעה לכם הרבה יותר גדולה, ולכן גם בארץ אזכור, לא גדלתם בשוודיה, אתם גדלים בארץ ישראל, אז התביעה לכם הרבה יותר גדולה. אלה הדברים שאומר כאן. אומר הספר, ילקוט האזובי, תספור את האותיות של הפסוק הזה, וזכרתי את בריתי יעקב, יש כאן 60 אותיות, ביחד עם המילה יעקב מלא, הרי כתוב כאן יעקב, י' עין קוף וו בית, אז רש"י כותב, שזה כתוב ככה, כי חמש מקומות כתוב אליהו חסר, כתוב אליה, כמו שכתוב, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, וחמש מקומות כתוב יעקב מלא, י' עין קוף וו בית, כי יעקב אבינו לקח ערבון מאליהו הנביא, שהוא יבוא לגאול את ישראל. הוא אומר, אם ככה, אם הוו הזאת שנמצאת אצל יעקב, יש בפסוק הזה 60 אותיות, 60 אותיות יש כאן, פירוש הדבר שהפסוק הזה רומז לברכת כהנים שיש בו 60 אותיות. ותמצא, כותב הרב, ותמצא שבכל הפרשה הזאת אין את האות סמך. בכל הפרשה, מי בחוקותיי תלכו, עד והולך אתכם כממיות, האות סמך לא נמצאת שם. לומר שכל הברכות ניתנו על תנאי אם בחוקותיי תלכו, חוץ מסמך אותיות של ברכת כהנים, ששם הברכה הזאת חלה בלי שום תנאי. אלה הדברים שהוא כותב. ולא רק זה, מצאתי מדרש שנמצא בפרשת נשא, בעזרת השם נקרא לאחר חג השבועות. המדרש מדבר על פסוק בשיר השירים בפרק ג', הנה מיטתו של שלמה, 60 גיבורים סביב לה. רב ביבי בשם רבי אלעזר ברבי יוסי פתח קריה. רב ביבי הסביר את הפסוק הזה שהוא עוסק בברכת כהנים. הנה מיטתו, זה בית המקדש. למה מיטה בית המקדש מיטתו? כשם שהמיטה איננה, אלא לפריה וריביה, כך כל דבר שהיה בבית המקדש היה פרה ורבה. ולמה נקרא בית המקדש יער הלבנון? לומר לך, מה יער עושה פירות? בית המקדש האילנות היו עושים פירות. שלה שלמה, למה שלה שלמה, למה לא שלמה? זה הקדוש ברוך הוא שהשלום שלו. 60 גיבורים סביב לה, אלו 60 אותיות שבברכת כהנים, מגיבורי ישראל, שהם מגברים את ישראל, נותנים תגבורת וכוח לעם ישראל. אמר רב עזריה, דברים שהם נזכרים בגבורה, ששמו של הקדוש ברוך הוא נזכר בכל אחד ואחד מהברכות. הרי הפסוק יברכך, יש לו שלושה חלקים. אז בכל חלק מהפסוקים האלה, זה מורכב משלוש, חמש ושבע, בכל אחד מהם מוזכר שם השם. יברכך השם וישמרך פעם אחת. החלק הבא, יאר השם פניו אליך פעם השנייה. יישא השם פניו אליך פעם שלישית. אז היות וזה מופיע שלוש פעמים שם השם בכל ברכה בפני עצמה,
סימן שזה דבר שהוא ניתן בגבורה, ניתן בכוח. כולם אחוזי חרב מלומדי מלחמה, שהם נלחמים כנגד כל פורענויות שבתורה. כאן מופיע הנוסח שברכת כהנים יש לה כוח לבטל מעם ישראל את כל הפורענויות שיש בתורה. אף על פי שבמדרש, בשיר השירים, כתוב כל הפורענויות שבעולם, כאן כתוב כל הפורענויות שבתורה. איש חרבו על ירחו, שאפילו רואה אדם בחלומו, כאילו חרב, מחתכת בירחו, אדם רואה בחלום שלו חלום רע, מה יעשה? חלום רע, אפילו חרב חותכת אותו, ישכים לבית המדרש ויעמוד לפני הכהנים, וישמע ברכת כהנים, ואין דבר רע מזיקו. אז יש באמת אי רצון שאומרים, אם אדם חלום חלום רע, אומר באמצע ברכת כהנים, אני שלך וחלומותיי שלך, יש נוסח שלם שאומרים אותו בברכת כהנים. אז אומר כאן הפסוק, אומר המדרש, כולם אחוזי חרם מלומדי מלחמה, שהם נלחמים כנגד כל פורענויות שבתורה. כותב על זה מארזו, ויעמוד לפני הכהנים, וישמע, אומר, אתה יודע מה הכוח? בכוח הזה שמלומדי מלחמה, שיש כוח בברכת כהנים גם לבטל את הפורענויות שנמצאים בתורה. לכן הוא אומר, אפשר להבין מה שמדבר כאן, הרב חיים פלטיאל והלקוט האזובי, שאומנם בפרשה הזאת יש 60 מילים, מי אם בחוקותיי תלכו, עד הולך אתכם קוממיות, אבל האות סמך לא נמצאת שמה, לומר שסמך אותיות של ברכת כהנים, יש לה כוח לגבור על מה שנאמר כאן. אז לא תחשוב שאתה כל כך מהר יכול לצאת מהכללות שכתובות כאן, אבל תדע שיש כוח למתק, אמנם לא לבטל, אבל למתק את הדברים, ודאי שאפשר. אז זה כל אחד ואחד, זה לדעת עד כמה חשוב ברכת כהנים, וכמה אדם צריך לחפש ברכת כהנים. שאם אין במניין הזה, ילך למניין אחר, כמה בני אדם צריך לחפש, ובוודאי שישנם מקומות שמברכים רק אחד, רק ברגלים, או רק בימים נוראים, בחוץ לארץ, בכל מיני מקומות, לא מברכים כל השנה. רק ברגלים, כמה אדם צריך להגנה של ברכת כהנים. האות הזאת סמך לא נמצאת כאן, יש עוד מקום אחד שאין סמך, תסתכלו בבעל הטורים, בפרשת הביקורים, בפרשת כתבו, כותב בעל הטורים, את כל האותיות תמצא, בפרשת כי תבוא, חוץ מהאות סמך, זה לא תמצא אותה, כך הוא כותב. האות סמך לא נמצאת שמה, אבל הוא אומר שיש מילה אחת שהיא במקום סמך. הוא אומר, ולקח הכהן התנה מידיך, תנה, כותב בעל התורים, גימטריה 60, אז זה ה-60 במקום. למה אין שמה סמך? אני רוצה לומר, ראיתי פעם אחד המפרשים שמביאים למה אין סמך בביקורים. סמך זה סמל של השטן, השטן נקרא בשם סמך. איפה השטן נקרא בשם סמך? השם שלו הוא סמך מם א' למד, זה השם שלו. אנחנו קוראים לו הסמך מם בקצרה, אבל השם שלו הוא סמך מם א' למד, זה השם שלו. אנחנו קוראים לו שטן, אבל השם שלו הוא סמך מם א' למד, או בקצרה הסמך מם. כשרוצים לבטא את השם שלו, אז אומרים הסמך מם, זה השם שלו. אם ככה נוכל להבין, חז"ל הקדושים אומרים, שעד שהקדוש ברוך הוא לא ברא את האישה, הוא לא ברא את השטן. כי האות סמך מופיעה פעם ראשונה בתורה איפה? ויסגור בשר תחתנה. שם זה מופיע פעם ראשונה האות סמך. אומר פעם ראשונה מופיע שם, ללמדך, כיוון שנבראה אישה, נברא שטן עמה. מה פירוש הדבר? שקודמן שהקדוש ברוך הוא לא עשה לאדם עזר כנגדו, הוא לא הביא לו יצר הרע. כי עדיין לא ניתנה תורה, לא ניתנה תורה. אז ברגע שנתן תורה, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין. יוד ועדיין לא ניתנה תורה, מה יכול לעזור לאדם שיתגבר על היצר הרע? אעשה לו עזר כנגדו שתעזור לו להתגבר על היצרים, תעזור לו במלאכת עבודת הקודש שלו. לכן ברגע שהקדוש ברוך הוא ברא את האישה, היה אפשר לברוא את השטן. לכן שם מופיע סמך פעם ראשונה, ויסגור בשר תחתנה. אמנם המדרש שואל שכבר נאמר קודם, הוא הסובב את כל ארץ החבילה, מופיע כבר קודם, והמדרש מדבר על זה בהרחבה. מה זה העניין שלא מופיע סמך בביקורים? כי ביקורים כידוע לכולם מבטא עניין הכרת הטוב. אדם מכיר טובה לקדוש ברוך הוא. מה כתוב בתורה? וענית ואמרת, אומר שם רש"י, מלמד שאינך כפוי טובה. כך כותב רש"י. הבאת ביקורים, אתה לוקח שני תמרים, שתי אשכולות ענבים, ועולה איתם לירושלים, לוקח חופשה של 3 שבועות, כדי להביא תודה רבה לקדוש ברוך הוא. מה זה? למדך חז"ל וענית ואמרת מלמד שאינך כפוי טובה, אתה לא כפוי טובה, וזה אתה בא להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. אדם שחי עם הרגשה כזאת שצריך להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא על כל צעד ושעל,
אדם כזה לא חוטא. למה? אדם חוטא, למה אתה חוטא? כי אתה לא מכיר טובה לקדוש ברוך הוא. ברגע שהאדם מכיר טובה לקדוש ברוך הוא לא חוטא. איך אתה יכול לחטוא עם הפה שלך כשאתה הפה הזה עובד בזכות הקדוש ברוך הוא? איך אתה יכול לחטוא עם היד שלך כאשר היד הזאת עובדת באמצעות הקדוש ברוך הוא? איך אתה יכול לחטוא עם העיניים שלך שהעיניים שלך רואות על ידי הקדוש ברוך הוא? אתה יכול לקחת את הכלי שהקדוש ברוך הוא נתן לך ולהשתמש בו כנגדו? אדם שמכיר טובה, אדם כזה לא במהרה הוא חוטא. לכן אדם שמביא ביקורים ואומר תודה רבה, אדם כזה לא חוטא, לכן אין שם סמך, כי אדם כזה אין לו יצר הרע, אז אין לו שום דבר שמושך אותו. לכן נעדרה מפרשת ביקורים, נעדרה הסמך, האות סמך, אלה הדברים שכותב לנו בעל התורים בסייעת הדשמיה. לאחר שלמדנו את זה, הייתי רוצה בשותכם להיכנס לסוגיה בסייעת הדשמיה בפרשת השבוע. לאחר שהתורה מסיימת את 49 הכללות שיש בפרשה שלנו, אני אומר 49 בגלל שאנחנו מכירים את דברי רש"י בפרשת ניצבים. יש רש"י בפרשת ניצבים, מקורם בתנחומה בפרשת ניצבים, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, כותב שם רש"י הקדוש בשם חז"ל. כיוון ששמעו ישראל 90-100 כללות, חסר 2, 98 כללות פלוס 49 בתורת כהנים, אז כמה זה ביחד? 147 כללות. הוריקו פניהם, הם נפחדו, כולם היו מפוחדים. היות והוריקו פניהם, אמר להם משה רבינו, אומר משה רבינו, אני רוצה לעודד אתכם, עם ישראל נורא פחד, אמר מי יכול לעמוד באלה? התחיל משה לפייסם ואמר, אתם ניצבים לפני השם אלוקיכם, הרבה הכעסתם לפני המקום ולא עשה עמכם כליה. אז מה כתוב שם? יש לנו בפרשת כי תבוא, יש לנו כמה? 98 כללות, כתוב 100 כללות, חסר 2, וכאן יש לנו מחצית, כמה זה חצי מ-98? 49, אז ביחד זה יוצא 147 כללות, כך כותבים רבותינו. המספר הזה 147, זה מספר שאפשר למצוא אותו גם בתהילים, גם תהילים כידוע לכולם, ובמספר 147. תפתחו היום, יש לנו 150 פרקים, אבל כולנו יודעים שהתהילים שחיבר דוד המלך מופיע במסכת סופרים בפרק ט"ז, יש בו 147 פרקים. אלא מה? פתחו כמה פרקים. חלק מהפרקים שפתחו, אומרת הגמרא במסכת ברכות, זה שתי הפרקים הראשונים, אשרי האיש ואשרי בית מי מדרך. שני הפרקים האלה, כך אומרת הגמרא בברכות, הפרידו אותם. אחרי זה הפרידו שניים בהלל. יש לך פרק קטן כזה, שללו את השם כל גויים, ועוד פרק אחד, ביחד הפרידו 3, והפרידו 3 כדי שיהיה 150. מה כל כך חשוב לך שיהיה 150? מה רע לך ב-147? כיוון שכתוב בחז"ל הקדושים לומר, למשל בימים הנוראים, לומר פעמיים ספרי תהילים. לגמור פעמיים, למה פעמיים? כי כל פעם זה 150, פעמיים נותן לך את המילה של כפר, זה מה שהם רצו. אז המילה כפר, אם היה לך 147, כפר לא היה יוצא שם. אז לכן פתחו את זה ל-150. במקור, נאמר בירושלמי, נאמר במסכת סופרים פרק ט"ז, מביא זה תוספות במסכת פסחים קי"ז, ש-147 פרקים תיקן דוד המלך, והם מכוונים כנגד שנותיו של יעקב אבינו. אותו דבר תמצאו גם בבעל הטורים, בפרשת ויחי, גם הוא מביא את הדברים. אז המספר הוא 147. המספר 147 זה לא רק שנותיו של יעקב אבינו, גם סך הקללות שיש בתורה, 49 פלוס 98, זה 147, זה הכוח שיש. עד כאן הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. אז הסך הכולל שכתוב, זה המספר. אני רק רוצה להקדים הקדמה אחת, והקדמה היא שמופיע בבעל הטורים כאן בפרשה, אבל כדי להבין אותה, צריכים לקרוא כמה פסוקים לאחר שהתורה מסיימת את הקללות. בחומש ויקרא, כידוע לכולם, הוא חומש עמוס מאוד במצוות. רק לפני שבועיים קראנו פרשת אמור, 63 מצוות. לפני זה קראנו פרשת קדושים, 51 מצוות. לפני זה קראנו פרשת אחרמות, 26 מצוות. כמויות אדירות של מצוות יש בחומש הזה. הפרשה הזאת, פרשת בחוקותיי, אין בה הרבה מצוות, בסך הכל 12 מצוות, שהתורה מדברת החל מהפרק האחרון, פרק כ"ז, 34 פסוקים, ב-34 פסוקים יש לנו 12 מצוות, 5 מצוות עשה,
ושבע, שבע מצוות תעשה וחמש מצוות לא תעשה. בסך הכל 12 מצוות. המצוות שמתחילות כאן בפרשה עוסקת התורה באדם שנתן נדר בערך נפשות. פירוש הדבר, בוא ניתן דוגמה. אדם רוצה לכבד פלוני, ואומר, עושה לו משברך בבית הכנסת, ואומר, ערך פלוני עליי לבית המקדש. אני תורם כמה ששווה הבן אדם הזה לבית המקדש. אותו דבר, ערך פלונית עליי. אומר, הערך של אשתי עליי לתרום לבית המקדש. ערך הילד שלי עליי. הילד שלו, לוקח את הילד שאומר, ערך של הילד שלי עליי לתרום לבית המקדש. כמה זה שווה? מה השווי? אומרת התורה בפרש פרק כ"ז פסוק א', וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת להם, איש כי יפלי נדר בערכך נפשות להשם, והיה ערכך הזכר מבין 20 שנה, ועד בין 60 שנה, והיה ערכך 50 שקל כסף בשקל הקודש. 50 שקל כסף זה לא השקלים שלנו, הנייר הזה. 50 שקל כסף, כמדומני ששקל כסף זה 9.6 גרם כסף. זה ה-9 נקודה. אם אנחנו הולכים על פי החשבון של מחצית השקל שנדרשים להביא לפני פורים, אז אצל הספרדים, מחצית השקל ששוקלים לפי הערך של הכסף, אז זה יוצא בערך 30 שקל, בערך 30 שקל מחצית השקל, נכון או לא? יפה, בערך, אני אומר בערך, בערך 30 שקל. אז שקל כמה זה? 60. אז כמה זה 60 כפול 50? 3,000. פירוש הדבר, שאם אדם אומר ערך פלוני עליי, והוא מבין 20 עד 60, אז התרומה שלו היא 3,000 שקל. היום הכסף הוא לא 30 שקל, הכסף מאוד התייקר בתקופה האחרונה. צריך לשאול את אלה שעושים פדיון הבן, הם יודעים כל יום מה השאר שצריך לשלם עבור פדיון הבן, אז הם יודעים. ואם נקבה היא, והיה ערכך 30 שקל, וכך התורה אומרת, מי מבין 5 שנים ועד בין 20 שנה, אז אחר 20 שקלים, והנקבה 10 שקלים. והיא מבין חודש ועד בין 5 שנים, והערכך זכר 5 שקלים. האדם אומר, ערך התינוק הזה עליי. א' כל צריך להיות יותר מחודש, כי אם הוא פחות מחודש, יש לו דין של נפל. אז הוא לא יכול. אז אם היא בין חודש במעלה, והערכך זכר 5 שקלים כסף, ולנקבה ערכך כמה? 3 שקלים. והיא מבין 60 שנה ומעלה, הבן אדם יותר מ-60, אם זכר והיה ערכך 15 שקל, ולנקבה 10 שקלים. תראו כמה ירידת ערך יש לאדם מבוגר שעבר 60 שנה, המחיר שלו יורד מ-50 שקל כסף ל-15. אישה יורדת בשתי שליש, מ-30 ל-10. האדם יורד הרבה יותר. מה הוא יורד? מ-50, הוא יורד ל-15. אומר כאן רש"י למה? אומר רש"י מסיבה פשוטה. זה מה שאמרי אינשי, סבא בביתה, פחה בביתה. סבתא בביתה, סימא בביתה. יש לך זקן בבית. יש לך צרה בבית, יש לך עול בבית, יש לך סבתא בבית, יש לך מטמון בבית. ברוך השם, יוצא שסבתא יש לה ערך בבית. סבא, אין לו ערך. טוב, בדור שלנו אני חושב זה השתנה, יש היום המון כוללים לבלבטים. ברוך השם, אדם בן 67 יצא לפנסיה, הוא יכול ללכת ללמוד, ברוך השם, כל העיר ברוך השם מלאה בכולל לבלבטים, מ-9 בבוקר ועד... בעד 11 בלילה לומדים, אבי זכרונו לברכה יצא לפנסיה בגיל 65, סגר החנות, הלך ללמוד כמו בחור צעיר, מ-9 עד 1, מ-4 עד 7, מ-9 עד 11. למד כמו בחור צעיר, כל אלה, כל הצעירים ישבו בשיעורים, הוא היחידי ששמר על ערנות. פירוש דבר, לא כל אחד סבא בביתה, פחה בביתה. יש תלוי מי, אם אדם מוצא את עצמו, יש אנשים שלא מוצאים את עצמם, אז הולכים כל היום לקופת חולים. ויום אחד שהוא לא בא, אתה שואל אותו למה הוא לא בא, הוא אומר, לא הרגשתי טוב, ברוך השם. כל השבוע שהוא בא, הוא בא לראות מה נשמע שם. ברוך דבר, תם שעמם לו, איפה הוא ילך? שם יש מזגן, לרואים את זה, קיצור, שם יש לו מה לעשות. אז זה מה שצריך לדעת. אומרנו חז"ל, ככה יורד הערך. טוב, נפלא ביותר. עד כאן הדברים. רבותיי, מה הדבר הנוסף? רק עוד ניקח עוד נקודה אחת. מה קורה לבהמה? שאדם תרם בהמה, ואם בהמה אשר יקריבו ממנה קורבן להשם, כל אשר ייתן ממנה להשם יהיה קודש. אדם יקריב, אומר, הכבש הזה יהיה קודש לשם, העגל הזה יהיה קודש לשם, העז הזה יהיה קודש לשם, הפרה, קיצר, הוא נותן קורבנות, יפה מאוד, אז זה קודש לשם. אומרת התורה, לא יחליפנו ולא ימיר אותו, טוב ברע, או רע בטוב. אם אמר ימיר, בהמה בבהמה, והיה הוא, ותמורתו, יהיה קודש. שמעתם?
האדם בא ואומר, הפרה הזאת חבל, היא שוקלת בסך הכל 100 קילו. אומר, יש לי פרה אחת שוקלת 180 קילו, חבל. תביא אותה בחזרה, ניתן לה 180 קילו. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תיגע, אל תיגע. אל תחליף אותו ואל תמיר אותו, תשאיר אותו ככה, אל תחליף אותו. ואם אתה תחליף אותו, אתה תקבל עונש, מה? הוא תמורתו יהיה קודש, שניהם ביחד יהיו קודש. טוב, כל אחד שקורא את זה, מיד אחרי זה עוסקת התורה, אם בן אדם הקדיש בהמה, או הקדיש שדה, או הקדיש בית, אדם הקדיש, אמר, הבית הזה לא צריך אותו יותר, די, לא נוסע יותר, יש לו בית בגליל, הוא אומר, אני לא נוסע יותר לגליל, שם יש פצמרים וכל מיני, לא נוסע שם, שם זורקים כל המנקפצונים, לא הולך שם. בקיצור, אומר, אתה יודע מה? מקדיש את זה לבית המקדש. אומרת התורה, הקדשת זה קודש. עכשיו, מה עושים עם זה? מגיע הכהן, בודק מה שווה הבית, כמה הבית נזרוק, כמה הוא שווה, מציע אותו למחירה. מציע אותו למחירה, אומרת התורה, כל אחד קונה אותו לפי המחיר שהכהן הגדול, כי הכהן קובע, אבל אם בעל הבית רוצה לבדות אותו, הוא צריך להוסיף חומש. פירוש הדבר, אם מציעים אותו למחירה במיליון שקל, והבעל הבית רוצה לקנות אותו מחדש, כמה הוא צריך לשים? 1,200,000. זה עונש. אותו דבר בשדה, אותו דבר בבהמה. אדם הקדיש סוס, סוס לבית המקדש, אי אפשר לעשות אותו, בדק הבית. מה עושה? הכהן לוקח את השמאי, איך קוראים לו? יצחק לוי, איך קוראים לו? לוי שמאים, מסתכל כמה עולה רכב. שנת 24, בודק אם הפרסות בסדר, השיניים בסדר, מציע אותו למחירה 20,000. יפה מאוד, 20,000. מציע אותו למחירה, אם הבעל הבית רוצה לרכוש בחזרה, כמה הוא צריך לשלם? 24,000, זה מה שכתוב כאן, עונש. הבן אדם, אל תבדה בחדרה. למה? תכף נראה אולי. חינוך, רמב״ם, חינוך שינון ב', שינון ד', החינוך מדבר, הרמב״ם בסוף ידחות תמורה, נראה כמה נספיק. בסוף עוסקת התורה במה שנקרא בשם מעשר בהמה. אדם, ברוך השם, עוסק בפרות, עוסק בכבשים, ונולדו לו, נולדו לו ברוך השם בשנה הזאת. ממתי מתחילים את השנה? ממתי מתחילים מעשר בהמה? מחלוקת במשנה במסכת ראש השנה. אחד אומר מתחילים באחד באלול ראש השנה למעשר בהמה, ואחד אומר באחד בתשרי ראש השנה, ונפסק להלכה בתשרי. אז אם בהמה נולדה עד חפתת בחודש אלול, היא שייכת לשנת תשפ"ד. אם נולדה באלף בתשרי, היא כבר שייכת לשנת תשפ"ה. אז מראש השנה תשפ"ד עד סוף השנה של תשפ"ד, אז יש לך שם, הבהמות האלה מאסרים אותם. איך מאסרים אותם? מכניסים את כולם לדיר, מכניסים את כולם, עושים פתח צר, שמים את האימהות שלהם, אומרים חז"ל, שמים את האימהות בצד השני, האימהות גורות עושים כמו, והילד שומע, העגל שומע את האימא שלו עושה מו, אז הוא רוצה לצאת לצד השני, וככה הם עוברים אחד אחד, עוברים לצד השני. עובד שם בעל הבית, סופר 1, 2, 3, 4, 5, 10, נותן מכה, וזה עובר. 1, 2, 3, 10, נותן מכה. מה קורה אם אחד מהמינויים קפץ בחזרה? מה קורה? העברת כבר 50, יש לך 100 חדשים. העברת 50, יש לך כבר 5 מסומנים בחוט אדום. אחד מהמינויים קפץ חזרה. סוגיה במסכת בבא מציע, קופץ, איך עוד מן המינויים? אחד מאלה שכבר מנו אותם, קפץ בחזרה. מה אתה עושה? מה אתה עושה? אז כולם פטורים. למה כולם פטורים? כי אתה לא יודע מי קפץ בחזרה. אם אתה לא יודע מי קפץ, יכול להיות שאתה מעביר עכשיו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, והשמיני זה היה מקודם. אז זה שאתה נותן מכה הוא לא עשירי. מה הוא? הוא עשיר. ועשירי אומר חז"ל, עשירי ודאי ולא עשירי ספק. ככה מעבירים אחד אחד, יפה מאוד. נשאלת השאלה, אז למה לא נותנים את כל העשר? נולדו לו 100. ייקח ג'יפ טויוטה, יעלה לתוכו 10 עגלים, ויעלה אותם לירושלים. מה צריך לעשות ככה? 1, 2, 3. אם אתה מפריש תפוחים, אתה מפריש מעשרות מתפוחים, יש לך 20 תפוחים שאתה כתבת מהעת, אתה רוצה להפריש. אתה עובר 1, 2, 3, 4, 10, 1, 2, 3, 4, 10, לא, אתה לוקח במשקל, סוקל את התפוחים, כמה יצא לך שם? 2.5 קילו, אתה נותן לו 10 או 250 גרם, וזה הכל בסדר גמור. מה אתה עושה את הפרוצדורה הזאת? 1, 2, 3, 10, תפוס 10, שים על הג'יפ, תיסע. מה התשובה? כתוב במפרשים דבר נורא. האדם מאוד מתקשה להפריש עגלים. תפוחים הולך יותר קל. עגלים זה מאוד קשה. עד שגידל אותם, עד שזה, עכשיו צריך להפריש מהם. הקדוש ברוך הוא גילה את נפש האדם. מה זה נפש האדם? ותשמע, אם תגיד לו לתפוס 10, לשים על הג'יפ, הוא לא יכול. אז מה עושים לו? ותשמע,
בוא תתחיל להעביר. 1, 2, 3, 4, 5, 1 שלי, 2 שלי, 3 שלי, 4 שלי, 5 שלי, 6 שלי, 7 שלי, 8 שלי, 9 שלי, ברוך השם. טק, 10 לקדוש ברוך הוא, לא נורא. 1 נתתי, הכל בצד. אבל 9, תראה, אלה 9 שלי, חמודים במפורת יוסף. יפה מאוד. הלאה, 1, 2, 3, 1 שלי, 11 שלי, 12 שלי, 13 שלי, 14 שלי, 15 שלי, 17 שלי, יופי, 18, 19, 20 שהיה כאן ברוך הוא ברבו, אבל יש לי ברוך השם, חי יש לי, 18 זה שלי. בטכניקה של הבן אדם, לתת וחד בוכתה, זה קשה מאוד. ולכן מה? הוא לא בוא, תיתן לאט לאט, תעביר אותם תחת השבט אחד, יהיה לך קצת יותר קל להעביר את זה. זה הטכניקה שמונחת כאן בתוך העניין הזה. כך אומרים המפרשים. אומרת התורה, לא יבקר בין טוב לרע, ולא ימירנו. ואם המר ימירנו, ויהוא תמורתו יהיה קודש. אתה עביר אותו, אז שמע, העברת את זה, אל תחליף אחד אחר. מה קורה? מגיעים לפתח של הפתח הצר, מגיעים שתי עגלים. עגל אחד נולד לפני שלושה ימים, בקושי הולך, יענו, נעלה אוניון, בקושי זז, ויש שם עגל אחד נולד בתשרה, בתחילת השנה, זה במפורת יוסף בריא, הוא כבר שנה על הכביש, ברוך השם, מה שנקרא, משומן טוב, אכל טוב, אבל הבית מה רוצה? הוא לא רוצה שיעבור זה ששוקל 100 קילו, מה הוא רוצה שיעבור? זה הצעיר הזה, זה החדש הזה שבקושי זז, נעביר אותו, אז מה הוא עושה? הוא דוחף קודם כל את ההוא שיכנס קודם, אומרת לו, בוא נחליף אותו, נמשוך בחזרה את העשירי, הביריון, ונדחוף את הצולע הזה. אומרת התורה, תדע לך, אסור לך לעשות את הדבר הזה. אסור לך לא יבקר בין טוב לרע ולא ימירנו. והיה עם אמר ימירנו, והיה הוא ותמורתו יהיה קודש. אלה המצוות שנמצאים כאן בפרשה, וכאן באה השאלה, וכל אחד שואל אותה בסייעתא דשמיא, וננסה להסביר אותה עד כמה שידנו משגת. רבותיי, עומד בן אדם ואומר, ערכו של פלוני עליי. בן כמה הוא? הבן אדם בן 58, 50 שקל, יפה מאוד. מה נכנסה כאן הפרשה הזאת? מה זה עושה כאן? הנושא הזה תופס מקום מאוד נרחב, אתה רואה כמה הוא חשוב. למה הוא חשוב כל כך? כי חז"ל הקדושים מספרים באסתר הבא, שהחשברוש קיבל הצעת מחיר מהמן. הוא אומר לו, אם תסכים להשמיד את כל היהודים, כמה אני אשלם לך? כמה? ועשרת אלפים כרכר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה להביא אל גנזי המלך. לא נתן, רק הבטיח, הוא לא נתן. הוא רק אמר, אני אתן. שואלים חז"ל, מה פתאום 10,000 שקל? מה 10,000 שקל? איזה מין מספר זה 10,000 שקל אשכול על ידי עושי המלאכה להביא לגנזי המלך? אומר המדרש, אמר המן לאחשוורוש, אני יודע כשעם ישראל יצא ממצרים, המספר שלהם היה 60 ריבו. זה כנראה, זה המספר שלהם. אומר רבינו בחיי בפרשת קודי, מביא את זה המתנות כהונה באסתר הבא, אם תיקח 60 ריבו כפול 50 שקל כסף, אתה מקבל 10,000 כיכר כסף. זה החשבון. אמר המן, אני אשכול, כמה אנשים, מבני 20 כמה זה? 50 שקל. נותן את המחיר המרבי, לא לקחתי סקנים. לקחתי top of the line, ניקח את הכי גבוה שיש. מה הכי גבוה? 50 שקל. תיקחו מחשבון, תעשו 50 שקל כפול 60 ריבו, יוצאים 10,000 כיכר כסף. אל תשכחו שכל שקל הוא 9.6 גרם כסף, תעשו חשבון, 10,000 כיכר כסף אשכול על ידי עשה המלאכה. זאת אומרת שהוא לקח את המשקל הזה כדי לשקול כנגד כל ישראל. למה? הוא ידע מה זה הערך של עם ישראל, מה מונח כאן. טוב, רבותיי, כל אחד שואל את עצמו, מה נכנס כאן כל הפרשה הזאת, הנושא הזה, מה נכנס כאן? בא כאן הבעל התורים וכותב מספר פלא, מספר שמופיע במדרש תצ'ה, אומר בעל התורים, מה נכנס כאן פתאום עידן המניין של עם ישראל? הוא כותב, בוא ותראה, אם תחבר את כל המספרים שיש כאן, 50 לזכר ו-30 לנקבה, ואחרי זה 5, ואחרי זה 3, ואחרי זה 5, תחבר את כולם, תגיע ככה. אני מקריא את בעל התורים. בפרשת ערכין יש 50 שקלים, 30 שקלים, 20 שקלים, 10 שקלים, 5 שקלים, 3 שקלים, 15 שקלים ו-10 שקלים. בין זכר לנקבה, משני הסוגים. בסך הכל, קמ"ג שקלים. בסך הכל, אם תסכם את הכל, יש כאן 143 שקלים. לכפר על ממהי כללות שבתורת כהנים, וצדיחת כללות שבמשנה תורה. כמה אומר, כמה כללות יש כאן בפרשה? 45 ממהי כללות שבתורת כהנים.
מי זה, מאיפה הוא לקח את זה? ממדרש תצ'ה. במדרש תצ'ה כתוב שיש רק 45 כללות בפרשת השבוע. אנחנו מכירים רש"י בפרשת ניצבים שיש 49 כללות. גם החשבון מסתדר ככה. כי כל מה שכתוב כאן בפרשה, ויספתי לייסר אתכם, שבע על חטאותיכם. עוד פעם שבע ועוד פעם שבע ועוד פעם שבע. כמה שביעיות יש פה? שבע. שבע כפול שבע, 49, אז החשבון מסתדר. אומר, לא, יש 45, כך הוא מביא מדרש תצ'ה, צריך לדעת מה הוא מוציא החוצה. ועוד 98 שבמשנה תורה, שהם ביחד קוף מם גימל, ולכך שמח הרכין לכללות. למה שמח? בכללות יש לך כאן 45, ופרשת כתבו יש לך 98, ביחד זה 143, וכל הערכים ביחד 143. עד כאן הדברים של בעל הטורים, עם חידוש גדול של מדרש תצ'ה, שיש לנו רק 43 כללות. רבותיי, יש לנו 45 כללות. אם ככה, רבותיי, בואו נלך בסייעתא דשמיא להסביר את הדברים. בא כאן הכלי יקר בפרשת השבוע, ואומר הכלי יקר חידוש גדול. הוא מביא גם כן דברי בעל הטורים, ואומר דבר פלא. מה נכנס כאן הנושא הזה של ערך הנפשות, מה נכנס בפרשה שלנו? כותב, אני מקריא לכם כלי יקר. איש כי יפלי נדר, שמח פרשה זו לכללות, לומר שישראל נודרים בשעת צרה. ועם ישראל בשעת צרה נודר. מאיפה לומדים את זה? מיעקב אבינו. חז"ל הקדושים מכנים את יעקב אבינו ראשון לנודרים. הראשון שנדר היה יעקב אבינו. מה הוא אמר? וידר יעקב נדר למור, אם יהיה אלוקים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי לרבה נתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש ושבתי בשלום אל בית אבי, האבן הזאת אשר שמתי מציבה יהיה בית אלוקים, וכל אשר תיתן לי אשר אסרנו לך. הראשון שנדר נקרא יעקב אבינו, הוא גם נקרא בשם נדר לאביר יעקב, הוא גם נקרא נדר לאבי יעקב. מה הוא נדר? לא אתן שינה לעיניי, אומר דוד המלך, ולאפפיי תנומה, עד אמצא מקום להשם, משכנות, לאביר יעקב. מה זה אביר יעקב? שנדר. אני זה המידה של יעקב אבינו, ראשון לנודרים. אז יעקב נדר. והיות והוא נדר, מכאן למדו ישראל, שאדם נמצא בשעת צרה, ידור נדרים, ייתן מעשר מכל. אבל לא כמו יעקב אבינו, כי יעקב גם אחרי שעברה הצרה, לא שר מן הדרך הטוב. בדרך כלל אדם, ברגע שהוא נמצא בצרה, אומר הכלי יקר, אז הוא נודר נדרים. עבר הצרה, שלום, היה נעים מאוד, הכל בסדר גמור. הבטחתי לך, הכל בסדר. סיפר לי פעם מישהו שהוא נסע לאיזה מכרז. מכרז, יש מכרז פתוח, הלך לקנות איזה נכס. המכרז היה מ9 עד 9:30, וכל אחד היה צריך להגיש שם במכרז פתוח. הוא הגיע לתל אביב, במקום לקחת מונית, הוא בא עם רכב, חיפש חניה, לא מצא חניה. אומר, עכשיו אני מחפש כמו פורפרה, אני עוד עלול להפסיד. אמר, מקסימום אני אעלה על המדרכה, יחנה על המדרכה, מקסימום קנס, 500 שקל, 1,000 שקל, יודע, רק שלא יגררו לו את האוטו. הוא אומר, פתאום אומר, מרים ידיים למרום, אומר, ריבונו של עולם, אם יש חנייה, 5,000 שקל קופת העיר. קופת העיר, 1-800-39-4747, רק יצאתי, אני מעביר להם 5,000 שקל. איך אומר את המילים, פתאום הוא רואה רכב יוצא, אומר, ריבונו של עולם, תודה, הסתדרתי. פירוש הדבר שמה? שהוא נמצא בצרה, הוא צריך חנייה, מצא חנייה, אומר תודה רבה, הכל יסתדר. אומר לנו הכלי יקר, זה דרכם של בני אדם. נמצאים בצרה, מיד פונים, מבטיח לך ככה, מבטיח לך ככה, מבטיח לך ככה. הסתדר הדבר, הכל נשכח. איך כותב החידה כותב, שיש, אולי החידה, אלשר גם כותב את זה אולי. הוא כותב, כתוב, וזאת התרומה שתיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת. אומר, זה שלושה סוגי תרומות. מה התרומה הכי טובה? זהב, זה הנותן בריא. אתה בריא ברוך השם, הילדים בסדר, האישה בסדר, הכל עובד כמו שצריך, הפרנסה, שם אתה נותן צדקה, זה צדקה טובה. יש צדקה של מה שקרה שיש לו סכנה, זה נקרא כסף. כשיש סכנה פודה, הוא נמצא בצרה, לוחץ לו פה, כואב לו שם, הוא אומר, תגיד, מה עושים? אומר לו, בבקשה, תן בבקשה לקופת רמר בעל הנס. בבקשה, זה סגולה טובה, תקרא עכשיו לקבר רחל, שם על הצדיקים, זה יעזור לך, יפה מאוד. זה כשיש סכנה פודה. יש דבר שלישי. מה הדבר השלישי? נחושת. נמצא חולה שאמרתנו, הוא כבר חולה, יש לו מחלה. עכשיו הוא בא, אומר, תשמע, הרופא אומר לו, תשמע, אין לך הרבה זמן. אז הוא מחלק את זה, מה שנקרא, עם ידיים, ידיים חמות. זהו שנאמר, צדקה, תציל ממוות. אומר החידה, זה יש לך שלושה סוגים של תרומות. כשיש סכנה פודה, ואחרי זה נמצא חולה שאמרתנו, יש לו סכנה, אז הוא פודה.
הוא אומר לנו, הכלי יקר, בני אדם נודרים בשעת סכנה. יפה מאוד. אבל אחר כך, שהסתדר העניין, הם שוכחים את זה. וזהו מה שאמר, שכילל את אחיה השילוני, כילל בו את ישראל. מה אמר? כי הקנה הזה אינו נכנע, והיא כמשל הקנה שכילל בו אחיה השילוני את ישראל. כי הקנה הזה אינו נכנע, כי אם בזמן שהרוח נושב בו, וכנוח הרוח הוא חוזר ועומד בקומה זקופה כבראשונה, כך ישראל אינם נכנעים, כי בזמן שהצרה משמשת, וירא ישראל כי הייתה רווחה, ואכבד את ליבו, כי בסור המכריח ישוב לסורו. ברגע שהיה לו לחץ, לחץ נדר נדרים, גמר את הנדרים, שכח מהכל, גמר את הצרה, שכח מהכל. וכך הוא ממשיך ומסכים, מה שפירש בעל הטורים, שכל מספר השקלים קוף ממגימל, כנגד קוף ממגימל כללות שבתורת קוני ומשנה תורה. וכך הוא מסביר שהסיבה שהסמיכו את שניהם, כי בני אדם בשעת צרה נודרים נדרים. הוא אומר הכלי יקר, אבל זה לא התרומה הנכונה. מה התרומה הנכונה? כותב הכלי יקר, התרומה הנכונה זה שהאדם עושה בלא הכריח. אף אחד לא מכריח לו לתת, אין לו שום חולי, הוא לא נמצא בצרה, הכל בסדר. וזה רק רצון של האדם להיות לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא. אז זה נאמר יום רצון להשם ויפק רצון מהשם. עד כאן הדברים שכותב לנו הכלי יקר בפרשת השבוע. בא הספר סוכת דוד וקדם את דברי התנחומה בפרשת השבוע. מה זה נכנס לכאן? אומר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אם אתם מביאים לפניי ערכין שלכם, מעלה אני עליכם כאילו את נפשותיכם הקרבתם לפניי. אם אדם נותן את הערך שלו, 50 שקל עליי, ערכי עליי, אומר אני, כמה אני שווה? 50 שקל, אני בן 50, 50 שקל. כמה זה? 3,000 שקל לבית המקדש. אם אתה נותן את זה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מעריך את זה, כי נתתם את הנפשות שלכם. לכך נאמר, איש כי יפלי נדר, אמר הקדוש ברוך הוא, בזכות הערכין אני מציל אתכם מן הגיהנום. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אין מעריכים לפניי את נפשותיכם, אני מציל אותם מעריכת גיהנום, שנאמר כי ארוך מאתמול תפתה, וארוך לפניהם שולחן, ושאמר דוד, תערוך לפניי שולחן נגד צורריי, נשענת בשמן ראשי, קוצי רוויה. אומר הספר דוקת דוד לרב דוד קווית, הערך הוא בדבר שהנשמה תלויה בו. מה אתה אומר? ערכי עליי, ערכי עליי הכוונה בדבר שהנשמה תלויה בו. ותדע לך שהסכום הוא כנגד כל גופו, ולכן אמר הקדוש ברוך הוא, מעלה אני עליכם כאילו נפשותיכם הקרבתם. כאן אתה נותן את הערך של כל הגוף שלך, ועל ידי זה ניצולים מגהנום ומכל התוכחות. וזה דבר נפלא שאפילו חייבים בכל התוכחות, יכול נדר זה של הקרבת נפשות להציל אותם, כאילו הקריבו נפשכם לפניו. לכן ישמחה הפרשה הזאת, קראת הכללות, אתה רוצה לדעת איך תנצל מהכללות? תתרום את הערך שלך. תגיד, אני נותן את הערך שלי, כאילו נתת את הנפש שלך, ואת תנצל על ידי זה, מדינה של גיהנום. אומר המדרש, המתנה הזאת לא ניתנה לאף אחד, רק לעם ישראל. אין דבר כזה שזה שייך לגויים. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא לאומות העולם, בניכם אתם מבקשים להקריב לפניי. אתם רוצים להקריב לי את הילדים? אני לא צריך את זה. אינני מבקש ממכם לא בניכם ולא קורבניכם. לא צריך ממכם לא את הילדים שלכם ולא את הקורבנות שלכם. איפה הילדים שלכם? אומר המדרש שם בתנחומה. היה מלך מואב, קראו לו מישה. זה השם שלו. מם יו צ'ין עין, מישה. כתוב שם ברשי, במלוכים ג', מלוכים ב', פרק ג'. כתוב שם שמישה שאל מה סוד ההצלחה של ישראל. מה ישראל מצליחים במלחמות כל כך הרבה? הוא שאל מה סוד ההצלחה שלהם. אז מה איך יסבירו לו שהקדוש ברוך הוא איתם ביחד? הוא עובד עבודה זרה, מה יגידו לו? אמרו לו, תשמע, ראש האומה שלהם קוראים לו אברהם אבינו. אברהם אבינו היה לו בן אחד, נולד לו בגיל 100. אמר לו הקדוש ברוך הוא, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת את יצחק, ועלהו לעולה. לקח את הבן שלו והקריב אותו. מה? זה הכוח? זה הכוח שלהם? מיד תפס את הבן שלו הבכור והקריב אותו לקדוש ברוך הוא. אמר, אם זה הכוח, נו, אז יפה מאוד, קריב אותו. אומרת הגמרא סנהדרין למתת, מחלוקת רב ושמואל, אם הוא יקריב אותו לשם שמיים, או יקריב אותו לשם עבודה זרה. מחלוקת בגמרא, רב ושמואל. רבותיי, אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתם חושבים? אני צריך ילדים שתקריבו לפניי. לא צריך לא את הקורבנות שלכם, ואל תקריבו לפניי ילדים. לא צריך. אלא מה?
ופרשת תרחין שנתתי לעם ישראל, כי קורבנותיהם חביבים לפניי. הקורבנות חביבים לפניי, לכן פתחתי בחומש ויקרא, מה פתחתי? וידבר השם אל משה לאמור, מה אומר הקדוש ברוך הוא? ויקרא אל משה וידבר השם אליו, אדם כי יקריב מכם, מעם ישראל אני רוצה קורבנות, מעם ישראל אני רוצה ערכין, מהגויים אני לא רוצה לא קורבנות ולא ערכין. לכן אומר המדרש, פתח הקדוש ברוך הוא בקורבנות, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, מכם אני צריך, אדם כמו האדם הראשון שלקח ולא היה גזל, אותו דבר גם אתם אל תביאו מן הגזל, אתם קוראים אדם ואין אומות העולם, קוראים אדם, אז רק מכם אני רוצה קורבנות, לא רוצה קורבנות מגויים. וגם בסוף מביאה התורה את הערכין, מה שבן אדם מביא את הערך שלו לקדוש ברוך הוא, הערך הזה זה השכר העצום שניתן לעם ישראל, שניתן להם אפשרות להביא את הערכין. עד כאן הדברים שמביאים בדברי רבותינו. טוב, למדנו מכאן כמה תירוצים למה נשמחה הפרשה. על פי מה שכותב בעל הטור עם הסיבה, כי יש כאן קוף ממג' פעמים כסף מופיע כאן, שקלים, זה כנגד קוף ממג' כללות, זה מה שהוא אומר. דבר נוסף כותב לנו הכלי יקר, שזה בא כבני אדם נודרים בשעת צרה, שמעת הכללות, אתה מיד נודר. והדבר השלישי, אומר לנו מדרש תנחומה, פתח בקורבנות, סיים בערכין, כי אדם שמתן את הערך שלו, מעלה אף כתוב, כאילו יקריב את הנפש שלו. אומר הספר סוכת דוד, זה עצמו מציל אתכם מן התוכחות, כי הקדוש ברוך אומר, כאילו יקריב נפשו לפניי. עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא, ואני רוצה להיכנס לתוך תירוץ נוסף, וכדי להבין את התירוץ הזה, נקדים כמה וכמה הקדמות. רבותיי, כל אחד שואל את עצמו, שאלה מתבקשת. מה השאלה המתבקשת? איך אפשר לומר על בן אדם שהוא שווה 50 שקל? מחיר אחיד. כל בני אדם, מ-20 עד 60, שווים 50 שקל. מחיר אחיד. אתה לא מעניין אותך אם הבן אדם בריא או חולה. אין קריטריון. חולה הוא בריא, אין קריטריון אם הוא שמן או רזה, אין קריטריון מה מצב ההשכלה שלו, אתה לא יודע אם חכם, טיפש, אתה לא יודע, שום דבר. אתה לא יודע מה המצב הממוני שלו, עשיר או עני, אתה לא יודע שום דבר. ערכו עליי, 50 שקל, זה הכל, תבדוק. יש לו שכל, אין לו שכל, אני, עשיר, מה זה מחיר אחיד? תלמיד חכם, עם הארץ, תבדוק משהו, יש קריטריון. 50 שקל מחיר אחיד. מ-20 עד 60 לא משנה, דפוק, לא דפוק, 50 שקל, כולם אותו דבר על המסור. אחד שיודע את כל השעס, 50 שקל, ואחד שלא יודע איך כותבים שעס, ולא יודע, נו, אז מה אתה עושים, מה אתה מחיב אותו, אותו מחיר? איך יכול להיות? אחד עובד מרוויח שכר מינימום, 6,000 שקל בחודש, ואחד מרוויח 6,000 שקל ביום, נכון? עובד בהייטק, עובד בהייטק, כמה זה? זה 6,000 שקל ביום, לא משהו כזה, לא? אם הוא חבר גם בדירקטוריון. אם הוא גם חבר בדירקטוריון, אז יש לו גם מזכורת וגם אקורדיון, ביחד ביחד יש לו 180 אלף. רבו, רבו, הכל בסדר. תעשה מה שנקרא, תבדוק כמה הוא מרוויח. תעשה בקשה. כמה אתה מרוויח? 6,000. אחוז מהרווח שלו. בסדר? 600 שקל. 10% מהרווח שלו. 10%, 600 שקל. 20%, 1,200. תן איזה קריטריון, מה אתה מרוויח? אתה מרוויח 180 אלף, בקשה. ויש לך אחוזים, אתה משלם 18,000 שקל. יש לך מה שנקרא, זה מחיר. כולם 50 שקל, אותו מחיר. איך אפשר לומר דבר כזה? רבותיי, מה קורה אם בן אדם אומר ערך ביידן עליי? ערך ביידן עליי. כמה הוא משלם? אין כלום? אמרתם כלום, אז מי אני שאני אתווכח איתכם? אבל מה אני יכול לעשות? שהמשנה בערכין אומרת לא ככה. יש מחלוקת בגמרא. מה אומרת הגמרא? רבי מאיר אומר גוי נערך, רבי יהודה אומר לא נערך. רבי יהודה אומר כלום, רבי מאיר אומר כן, שווה כסף. אתה צובר כשיטת רבי יהודה שאומר כלום. בסדר, אני מסכים איתך. אני רוצה לשאול אותך, למה הוא כלום? למה הוא כלום? הוא מחזיק את המזוודה. אם הוא נותן לחיצה אחת, צ'אומי קופינג אף ברגע אחד. הוא מצרוק את המזוודה, יחיה סנוואר בתוך האדמה. יש לו מזוודה בידיים, הוא לא משתמש בה, אבל הוא אחראי, למה אתה אומר הוא לא שווה כלום? הוא אומר לנו, תדע לך רבי יהודה, ביידן, פוטין, כל מה שאתה רואה, כולם זירו. זירו, לא כל הזירו, זירו. לא שווים גרוש, כמו שאמרתם, לא שווים גרוש, שיטתו של רבי יהודה. כמו מי נפסקה הלכה, מחלוקת רמב"ם ורייבד, שם בסוגיה דרכים. יפה מאוד, פירוש הדבר, זה הסוגיה. איך אתה יכול לומר על בן אדם שאין לו קריטריון, 50 שקל לאחד, יפה מאוד. הגיע ל-60,
15 שקל לגבר, 10 שקל לאישה. מה זה? מה? איזה מין תעריף זה? ואם הבן אדם, ברוך השם, בן 60, אבל פייטר גדול, ברוך השם, בשיא הכוח, עכשיו הוא נכנס לכוחות שלו, הגיע לגיל 60, עכשיו הוא בשיא הכוח שלו, אדוני, 15 שקל, כולו עדה, לא, אתה לא שווה הרבה. איזה מין דבר זה? איזה קריטריון? את השאלה הזאת ראיתי בספר שמן ראש, והוא אומר, תשובה נפלאה ביותר, רבותיי, דבר נפלא. חוץ מזה, כל אחד שואל את עצמו, המן הרשע שקל שקלים כנגד כל ישראל. דיינו, הוא ידע את הסוד שיש כאן, אז הוא רצה לשקול כנגד כל ישראל את הערכין. מה הוא רצה? מה מונח כאן בערכין האלה? שהוא אמר, אני אשקול כנגד כל ישראל ואני אשמיד אותם. מה מונח כאן? שאלה נוספת, והיא השאלה שכולם שואלים, מה נכנס כאן פרשת ערכין? יכלת לסיים אותה כשגמרת ברוך השם את הכללות, אלה החוקים והמשפטים והתורות אשר נתן השם בינו ובין בני ישראל, בהר סיני ביד משה, חזק חזק ונתחזק, וזה הכל. איפה תכתוב ערכין? בפרשת בהר, בפרשת קדושים, שם תכתוב, העשירי יעבור תחת השבט. מה אתה מכניס לי כאן עכשיו? לא ימיר בהמה בבהמה, והיה עם ימיר והיה עם תמורתו יהיה קודש. מה מונח כאן בכל העניין הזה? זאת השאלה, רבותיי, פלא פלאי פלאות. בואו נראה, בסייעתא דשמיא לבאר את הדברים. רבותיי, אומר הספר שמן ראש, בוא ותראה דבר מעניין מאוד. כמה שווה אבן יהלום? יהלום מלוכלך. כמה שווה? יהלום מלוכלך. קרות, קרת. קרת יהלום מלוכלך. כמה שווה? לא מעבדה ולא מטופלת. יהלום אורגינל מהאדמה מלוכלך. כמה שווה? ה? מה? לא, לא שקל, לא שקל. שם לא מדברים בשקלים. בבורסה הכל בדולר. אין שם. דולר. 200 דולר. לא מנקות אותו. אם היה אפשר לנקות אותו, לא היה מוכרים לך אותו. מה? מנקים, לא מנקים. אתה אומר, זה נקרא, קוראים לזה מטופלת. לא, לא ליטוש. יש לך בפנים, בפנוכו, מלא שחור בתוכו. חתכו כבר ויש גם בשני הצדדים עוד שחור. כן, אבל שתו כבר עשו כל המומחים ואמרו אין מה לעשות. הכל דפוק מלמעלה עד למטה. מה עושים היום? היום עושים מטופלת. נכנסים עם לייזר בפנים, מושכים החוצה את השחור ושמים ביג'י בונד. שמים אותו עם חומר איתום. זה נקרא מטופלת, כך קוראים לזה מטופלת. היום יש אבנים נקראים יהלומי מעבדה. עושים אותם במעבדה יותר יפה מהיהלום האורגינל. אתה לא יודע להבחין בין יום ובין לילה. אתה לא יודע להבחין, שניהם נראים אותו דבר, פשוט אותו דבר. יש יהלום שבא, יפה מאוד. יכול להיות יהלום. יהלום, 3 קרט, במשקל שלהם, 500 דולר. 0.25 יהלום אמיתי, נקי, 600 דולר. אותו מחיר, 3 קרט, וזה, הם למה? מה העניין? זה יהלום וזה יהלום. למה זה 600 דולר, 3 קרט, וזה יהלום? 0.25, גם 600 דולר. מה התשובה? יהלום לא נמדד לפי הגודל. לפי מה הוא נמדד? לפי כמה הוא נקי. לפי כמה הוא נקי, זה המניין שלו. פירוש הדבר, יהלום יכול להיות גדול ומלוכלך, שווה 500 דולר. יהלום קטן ונקי, שווה אותו מחיר. אז מה המשקל? מה קובע? אתה יודע מה קובע? קובע מידת הנקיות שלו. אומר הספר שמן ראש דבר נפלא ביותר, מה קורה לאבן נקייה שנפלה בתוך פתית, נפלה בתוך לכלוך, מה אתה עושה איתה? מה אתה עושה איתה? מה? מנקה, ממשיך הלאה. אומר הספר שמן ראש, בוא תראה דבר יפה מיותר, דע לך, שאנחנו נחשבים יהלומים, למה? כי הנפש של האדם, הנשמה של האדם, אתה יודע מאיפה הנשמה מגיעה? הנשמה מגיעה היא חלק אלוקה ממעל. הנשמה חצובה מתחת כיסא הכבוד. הנשמה זה היהלום שבנו. ביהלום לא שייך שיש שום כתם. למה? אלוקיי נשמה שנתת בי, תאוראי, אתה בראתה, אתה יצרתה, אתה נפרתה בי, ואתה משמרה בקרבי, ואתה עתיד להתלה ממני ולהחזרה בי לעתיד לבוא. הנשמה נקייה. היא נקייה, זה היהלום הכי נקי שבעולם. מה קורה? לפעמים היהלום הזה נופל בתוך גוף מלוכלך. הגוף הזה מתנף את עצמו בכל מיני עבירות, מתנף את עצמו בכל מיני מעשים רעים. היהלום נשאר יהלום, הנשמה שבפנים נקראת נשמה נקייה. זאת הנשמה שנתת בי תאוראי. אלא מה? הגוף יתלכלך. אם הגוף יתלכלך, יש אחד שהגוף שלו יתלכלך,
יש אחד שהגוף שלו השתפר, הגוף שלו מה שנקרא, יש ויכוח איתנים בין הגוף לנשמה, האם הגוף יקפף לנשמה, ואז הגוף יהפוך להיות חלק מהנשמה, או שמנסה הגוף לקופף את הנשמה לכיוון הגוף. איך? אם אדם רודף אחרי עבירות ורץ אחרי עבירות, הוא מנסה לקופף את הנשמה לכיוון הגוף, אבל אם אדם עושה להפך, מקופף את הגוף לנשמה, מה הוא עושה? יושב כל היום ולומד תורה, הולך מקיים מצוות, מתפלל שלוש תפילות ביום, שומר על השבת כמו שצריך, אז הוא מקופף את הגוף לכיוון הנשמה, אז הגוף שלו נעשה יפה יותר, הגוף שלו נעשה משובח יותר. פירוש הדבר, ההבדל בין אדם שמלוכלך באבונות לאדם שלא מלוכלך באבונות, זה בגוף, זה לא בנשמה, הנשמה היא חלק אלוקא ממעל. אם ככה אומר הספר שמן ראש, זה מה שנאמר בשיר השירים, שחורה אני ונבא. מה זה שחורה אני ונבא? אני שחור מבחוץ, אבל מבפנים נבא, מבפנים אני נקי, זה מה שיש לנו. מה ההמשך שכתוב שם? אל תראוני שאני שחרחורת, ששזפתני השמש. פירוש הדבר, אל תראה שאני שחור, זה מהשמש, זה הפשטו, אני בפנים נשארתי נקי, זאת המידה של האדם. שואל הספר המאתיים צופים, תגיד, שאלה היפותטית, בא אדם צדיק יסוד עולם, צדיק יסוד עולם, יש לו 30,000 חסידים, ברוך השם, צדיק יסוד עולם, יש לו 30,000 חסידים שנשמעים לו, ויודע את כל התורה כולה בעל פה, כל מילה שהוא אומר מתקיימת, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, צדיק יסוד עולם. יום אחד נשאר הצדיק בלי השגחה, מגיע אליו, נכנס גוי אליו לחדר, תופס אותו, הוא מחזיק יהודי, שלא שווה כלום לפי הערך שלנו, לא שומר מצוות, לא שווה שום דבר, אתה מתייחס אליו כביכול בזלזול, מחזיק אותו ביד, נכנס לאדמור, אומר בבקשה, הנה אקדח. זה אקדח טעון, אתה רואה? תיקח אותו בבקשה, תן לו עירייה, תהרוג אותו. אם לא תהרוג אותו, הוא, אני אהרוג אותך. שמעת? אומר הגוי לאדמור הגדול, לרב הגדול, יש לך אפשרות אחת, או אתה הורג אותו, או אני הורג אותך. מה הדין? מותר לצדיק להרוג את היהודי הפשוט הזה? למה לא? למה לא? הוא לא עושה מצוות בכלל, אין לו שום דבר. אין לו שום מצווה, לא חמץ, לא אוכל מצות בפסח, ולא שומר שבת, ולא שומר כיפור, ולא שומר כלום. אומרת הגמרא, מה אומרת הגמרא? מייחזית דדמא דידך שמק צפי. אומרת הגמרא מסכת פסחים, מי אמר שהדם שלך סמוק יותר? מה זאת אומרת הדם שלי? בטח הדם שלי סמוק יותר. בדם שלי זורם שס בבלי. בדם שלי שזורם שס ירושלמי, בדם שלי זורם טור, בדם שלי שוכב שולחן ערוך, בדם שלי הכל נמצא בתוכו. היהודי הזה מה יש לו? תבדוק את הדם שלו, 90% אלכוהול. תבדוק את הדם שלו. מה אתה משווה? מי אמר את דם אחתידג סמוק תפי? מה יש לו? תבדוק את הדם שלו. מסומם, מעשן זה, מה אתה מדבר? מי אמר את דם אחתידג? בטר שהדם שלי אדום יותר. הדם שלי מלא תורה. אומרת התורה, אל תסתכל על הדם הזה. בנשמה שניכם אותו דבר, שניכם שווים. בנשמה, אומר הספר, המאתיים צופים, בחלק הזה שניכם שווים. אתה והוא אותו דבר. ולכן אומרת הגמרא, אתה שיודע כל התורה כולה, אסור לך להרוג את הבור ואת עם הארץ. זה מה שאומרת הגמרא. מי אמר זה דם אחסידה כסמוק תפי. אומר הרמב״ם, כל אחד מבני ישראל יש לו זכויות וחובות. אפילו ריקנים שבח, אומרת הגמרא. מה? מלאים מצוות? כאן אומרת הגמרא. אומר הרמב״ם, יש מצווה אחת ששקולה כנגד עבירות הרבה, ויש עבירה אחת ששקולה כנגד מצוות הרבה. פירוש דבר, יש יהודי אחד שנמצא במקום נידח, אבל הוא עושה מצווה אחת ששקולה כנגד הרבה מצוות, שעושה בן אדם שגר במקום תורה. הוא מקיים מצווה אחת שהוא מקיים שם, מקיים מצווה אחת. סיפר לי היום יהודי בדרך לפה סיפור, סיפר לי יהודי שנפטר בעל תשובה בירושלים, נפטר לפני שבועיים. נפטר יהודי הזה, איך חזר בתשובה? הוא נסע לטיול באפריקה. אתם יודעים איפה אפריקה? שם יש ג'ונגל שם. יש שם ג'ונגל, נסע לאפריקה. הוא הגיע באפריקה, הוא הגיע שם בין הכפרים, יש שם כפרים של, איך קוראים לזה? אינדיאנים וכל מיני כאלה, אני יודע איך קוראים לזה, שחורים כאלה. בקיצור, הוא לא היה לו מים לשתות. אז הוא לא יודע איך לשתות, הוא נתן ג'ריקן לאיזה ילד, אומר, ווטר, אמר לו, צריך מים, הוא לא מדבר אנגלית, זה לא מדבר צרפתית, הוא אומר, בוא, ווטר, מה, מים? קיצר הוא הבין, הילד אומר לו, לא רוצה מבין, הוא לוקח, מוציא, נכניס סוכריה,
נותן לו סוכריה, מרכז סוכריה, הנה סוכריה. נותן לו את הסוכריה, הוא מסתכל על זה כמו קוף מסתכל על מנגו. הוא אומר, מה זה? מסתכל. הוא אומר, תפתח. הוא פותח, הוא אומר, לא, תעשה ככה. אז הוא לקח קצת, חתך חתיכה, בחור מה שנקרא זהיר, אומר, אולי זה רעד. בקיצור, לקח חתיכה, טעים. קרא לכל הג'ונגל החוצה. כולם שיבואו, הוא אומר, או לא, בוא תראו מה יש, סוכריה, בוא, תיקח חתיכה, כל אחד לך. בקיצור, קראו לאבא, לאמא, יצא כל הכפר החוצה. כל הכפר יצא לראות סוכריה, שוטרים אותה, סוכריה, באו לראות סוכריה. טוב, בקיצור, יש להם סוכריה, הכל בסדר. הוא רואה שכל הכפר בא, הוא אומר, הלו, טוב, לכו תביאו. קיצור, בא אחד שהוא מה שנקרא דובר הכפר, יש לו מלא נוצות כזה אינדיאני משוכלל, הוא שואל אותו, יענו מאיפה אתה? הוא אומר, I am Israel, I am Israel, I am Jew, אני יהודי. Jew? כן, יהודי? ישראל? קורא לכל הכפר, באו כולם, כל הכפר. הגרוש הכפר בא, כל הכפר הגיע, כולם אומרים, דיבר איתם, אני יודע באיזה שפה, דיבר אותם. כל הכפר אחד אחרי השני, אנחנו מספר, כל הכפר, ניגשו אליו, אחד נשק אותו ברגל, אחד על הראש, אומר, נהייתי בבא. כל האינדיאנים התחילו לשק אותי, ישראל, פשוקה, פשוקה. אמרתי, מה קרה? מה קרה? אני מישראל, מה קרה? מה אתם קופצים עליי? הוא אומר, ג'ו, יהודי, עוד פעם נשקו אותו על הראש, על הזנב. הוא אומר, מים, מים, תביאו מים, אתן לכם לנשק מה שאתם רוצים, תביאו, רק הכל בסדר. חזרתי לארץ, אמרתי, מה? מה נשקו אותי, מה קרה? בגלל שאני גר בישראל, תראה כמה בורחים מפה. תראה כמה בורחים מפה, מה ישראל? הוא אומר, אתה יודע מה? אתה יודע מה אמרתי? אמרתי, אם זה מנשקים יהודי, הגויים האלה, יודעים מה הערך של יהודי, ואני לא יודע מה הערך של יהודי. בא לארץ, נכנס למישהו שיעור ברחביה, נכנס לשם, אמר, תגיד, מה זה יהודי? הוא שאל שם, תגיד, מה זה? מה זה יהודי? חוץ מזה שכתוב, שאני כתוב לי לאום, כתוב לי יהודי. מה זה? אמר לו, בוא, תשב פה שיעור דף היומי, כל יום תבוא. ישב בהתחלה בלי כיפה. ישב בלי כיפה, הוא לא ידע. יום אחד אומר לו, אגיד שיעור, אולי משהו ככה? הוא אומר, תביא, אני אשים ככה. יפה מאוד. אחרי שבוע הוא אומר לו, אולי תשים ציצית? הוא אומר, תשים ציצית, הוא לא יודע שום דבר. תשים, הוא אומר, כמו, הכל בסדר. מה? גויים הסבירו לו מה זה יהודי. הגויים אמרו לו, מה, אתה מישראל? You are Jew, אתה יהודי. כל הכפר, מגדול ועד קטן, כולם באו לנשק אותו. אומר, תראה מה זה, אני צריך להגיע לאפריקה. לאפריקה, כדי לדעת מה הערך של יהודי. שם למדתי מה זה ערך של יהודי. הגויים מחשיבים אותי. הגויים יודעים מה זה ערך של יהודי, ואנחנו לא יודעים מה אנחנו שווים. אתה בחרתנו מכל העמים, אנחנו לא יודעים מה אנחנו שווים. אומר הספר הפעתיים צופים, האדם הכי פשוט, והאדם הכי קדוש. אתה שם את שנועם, אסור לאחד לרוג את השני. למה? בבריתים שלך יש את כל השעת, בבריתים שלו יש אלכהול. אומר, אתה, מי אמר, זה דם אכסיסה קצום הכתפי. אם ככה אומר הספר שמן ראש, אומרת לנו המשנה במסכת אבות, אל תיבז לכל אדם. אל תבזה שום בן אדם. למה? כותב הרמב״ם, יכולה להיות מצווה אחת שכונגד כמה עבירות. יכולה להיות עבירה אחת שכונגד כנגד כמה מצוות. בינוני זה תלוי אחד בשני. תלמד אותנו מה הגודל שיש לאדם, כמה האדם שווה. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רק רוצה לקחת נקודה אחת. בא הספר שמן ראש ומביא בינה לעתים. מה בינה לעתים? אומר רבי עזר יפג'ו, זכותו תגן עלינו. ישנה הגמרא במסכת שבת, דף פ"ט, אומרת הגמרא מסכת שבת. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, בניך חטאו. בניך חטאו. מה אומר אברהם אבינו? מה אומר אברהם אבינו? ימחו על קדושת שמך. הוא פונה ליעקב אבינו, אומר, יעקב, בניך חטאו. מה אומר לו יעקב אבינו? ימחו על קדושת שמך. הוא בא ליצחק אבינו, אומר לו, בניך חטאו. מה הוא אומר לו? מה זה בניך? מה זה בני שלי? זה לא שלך? כשעם ישראל אמר נעשה ונשמע, מה אמרת בני? רואי ישראל, עכשיו אתה אומר בני ולוחניך? בא יצחק אומר פלגה עליי, פלגה עליי, מכסה את זה. שואל רבי עזר יפג'ו, בספרו בינה לעתים, תגיד, נראה לך שאברהם אבינו יגיד, בניך חטאו, ימחו על קדושת שמך? אברהם אבינו יוציא כזה מילה, אומר, תהרוג אותם. מה זה? אומר הבינה לעתים, אני רוצה לומר פשט חדש בכל הסוגיה, תשמעו רבותיי, לקרוא ולהתעלף מהפירוש. אומר הבינה לעתים, אמר אברהם אבינו, בניי חטאו, מה הם עשו?
מה הם עשו? אכלו חזיר, חיללו שבת, הכל מה שאתה רוצה. ריבונו שם, תזכור. אם יבוא יום, והם יעמדו בניסיון, שמה? יבוא גוי, יעמוד לפני פסל, ויגיד לו, אדוני, אתה משתחווה או אני יורה בך? הם משתחוו? לא. מה הם יגידו? בבקשה, אתה יכול לראות, אני לא משתחווה. מי אוכל חזיר? אוכל טרף? אבל שיבוא הניסיון הזה, יגיד לו, אדוני, שתשתחווה לפסל, הוא מוכן מה? להמית את עצמו. אמר אברהם אבינו, אבא, תזכור, אתה זוכר שאני הלכתי לאור כסדים? אתה זוכר? זרקו אותי, למה? אמרו לי, תשתחווה לאש, לרוח. אמרתי, לא, אני פה לכבשן האש. הבנים שלי, תזכור, אצלהם יש בברידים. 10 ניסיונות התנסה אברהם אבינו ועמד בכולם. למה נקרא אבינו? כותב הרוח חיים באבות. כי מה שעבר אברהם אבינו, יש לנו כוח לעמוד בניסיון. יש לנו כוח לעמוד בניסיון הזה. בא הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אומר, בניך חטאו? בני חטאו? מה זה בני חטאו? בניך חטאו? ריבונו שלם, תזכור, חטא חטא. מלא עבירות כרימון. אבל יבוא היום של הניסיון. מה יהיה? ימחו קדושת שמך. מי בא? יעקב אבינו. ריבונו שלם, חטאו חטאו, אבל תזכור, ימחו קדושת שמך. רבותיי, קראתי סיפור בזמן השואה. השואה, רחמנא ליצלן, 80 שנה אחורה. היה יהודי אחד שהתבולל רחמנא ליצלן. יהודי מתבולל, הלך התחתן עם גויה. אתם יודעים מה זה להתחתן עם גויה? אלוקים יצילנו. הלך התחתן עם גויה. התחתן עם גויה, שכח מהיהדות שלו, לא ידע שהוא יהודי בכלל, שכח. יש לו בן איוון וסטפן ומריה וכל מה שאתם רוצים, תרזה, כל מה שאתם רוצים, בן פורת יוסף. הכל נמצא בתוכו. גויים, לכל דבר בעניין. באו הנאצים, הוא היה ראש עיר, ראש מחוז הוא היה. ראש מחוז עלה בדרגה, עלה, נהיה ראש מחוז. באו הנאצים, הלכו הגיסים שלו, אחים של אשתו. אחים של אשתו הגויים, הלכו לנאצים ואמרו, ראש העיר יהודי. ראש העיר יהודי, הגיס שלנו, מה רצו? לחסל אותו. מה שנקרא אהבת, אהבת המשפחה. רצו לחסל אותו. באו לנאצים עם אח שמם, אמרו לו, היהודי הזה, אתם רואים אותו? אשתו, גויה, כנסייה, הכל בסדר גמור. אבל הוא יהודי לכל דבר ועניין. באו אליו, תפסו אותו, אמרו, תגיד, אתה יהודי או לא? אמר, לא, אני גוי. אומר, אתה גוי? בוא ננסה. לקחו אותו לבית הכנסת, שם היו כל היהודים בתוכו. כל היהודים ישבו בתוכו. אמרו לו, בבקשה, בוא נבדוק אם אתה יהודי או גוי. מה? הוציאו ספר תורה מההיכל. שטחו את הספר תורה, רחמנא ליצלן, אלוקים יצילנו על הרצפה, כמו שטיח. אמרו לו, בבקשה, עכשיו תלך, הלוך ושוב. מה עשה? אני לא הולך. אמרו, אז אתה יהודי? לא אמר כלום. אמר, אם לא תדרוך, אנחנו נהרוג אותך. פתח את הכפתור ואמר, בבקשה, תיתנו יריעה. ברוך המקדש שמו ברבים. מי? מי, רבותיי? מי שהיה נשוי לגויה, אין לו כלום עם היהדות. אבל מגיע השעה של ימחו על קדושת שמך, יוצא היהלום החוצה. היהלום שנמצא בתוך זבל, נמצא שקוע בתוכו. שקוע בתוכו יכול לצאת החוצה. ברגע של ניסיון, אתה מוציא את היהלום החוצה, שוטף אותו, מנקה אותו, והיהלום יוצא החוצה. רבותיי, תראו דבר פלא, אמר הרב משמלוי. כתוב בפסוק בתהילים סמכתת, ימחו מספר חיים. מה ההמשך? ועם צדיקים, אל יכתבו. תהילים, פרק סמכתת, אמר הרב משמלוי. אומר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה יודע שיש אנשים שמוכנים למות למען כבוד שמך. מוכנים למות למען כבוד שמך. ימחו מספר חיים. תגיד להם, אדוני, אתה דורך על ספר תורה או לא? אם לא, אני הורג אותך. הוא אומר, תהרוג אותי, לא אכפת לי. ימחו מספר חיים, תמחוק אותי מספר החיים. שואל דוד המלך, ועם צדיקים, אל יכתבו? אתה לא תכתוב אותם ביחד עם הצדיקים? בן אדם לא היה מומר לאחיז. היה מומר לתאובוי. הבן אדם הזה מומר לתאבון, אבל שמגיע שעת ניסיון, או מי ממקדח מול העיניים שאומרים, תשתחווה לצלם? הוא משתחווה? ודאי שלא. אז זה היהודי, זה הפנימיות של היהודי, שם הוא נמצא, זה היהודי. אומר הספר שמן ראש, אם ככה יש לי פשט חדש בתפילת שחרית רמדאן ממחר בבוקר, תפילה חדשה. צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, ובדך עם יומך יהודה בישראל, ונאמר גואלנו, השם צבקות שמו קדוש ישראל. מה זה צור ישראל? צור ילד חטשי, ותשכח אלוך, מה זה צור ישראל? אומר הרב שמן ראש, יראה לי,
תפתח ספר החינוך מצווה רי צדיק וב. מצווה רי צדיק וב בחינוך. מה הוא אומר החינוך? מצווה רי צדיק וב ונקדשתי בתוך בני ישראל. ונקדשתי בתוך בני ישראל, זאת המצווה. מה זה ונקדשתי? אדם חייב לקדש שם שמיים. ונקדשתי בתוך בני ישראל, אדם חייב לקדש שם שמיים. ונקדשתי בתוך בני ישראל. אם ונקדשתי בתוך בני ישראל, אלה המילים, פירוש דבר שהמצווה הזאת היא רי"ש צדיק וו. צור ישראל, ריבונו של עולם, תזכור את עם ישראל, במצווה רי"ש צדיק וו של צור. צור ישראל, עם ישראל מוכן למות על קדושת שמך. בזכות זה מגיע להם קומה בעזרת ישראל. בזכות הזאת מגיע להם שתגן עליהם. בזכות הזאת מגיע שתפרוס עליהם סוכת שלומך, סוכת רחמים וחיים ושלום. למה? הם מוכנים למות על קידוש השם. זה הזכות שמגיע גם ליהודי הנידח ביותר שנמצא בעולם. אלה הדברים שהוא אומר. אם ככה, רבותיי, יש לנו פשט חדש. למה התורה עוסקת כאן בפרשת ערכין? מה נכנס כאן פרשת ערכין? על מה מדברת התורה? התורה מדברת על פרשת בחוקותיי. על איזה אנשים? אתם יודעים על איזה אנשים? בבקשה, בוא תקראו רש"י. הוא אומר רש"י, ואם בחוקותיי תימסו, ומצוושתי תיגן נפשכם, לבלתי עשות כל מצוות השם, כותב רש"י, להופרכם את בריתי. במה כתוב מדבר? אומר רש"י, הרי שבע עבירות, הראשונה גוררת את השנייה, עד השביעית, ואילו הם, לא למד, ולא עשה, מועץ באחרים העושים, שונא את החכמים, מונע את החכמים מעשות, כופר במצוות, כופר בעיקר. שמעתם על מי מדברים פה? על מה מדברים פה? אם בחוקותיי אומרת התורה תמאסו, ואת משפטיי תגעל נפשכם, לבלתי יעשות את כל מצוותיי, להפרחם את בריתי, אומר רש"י, כופר בעיקר. מה מדובר? אף אני אעשה זאת לכם. על מי מדובר פה? תשמעו איזה, על מי מדברים פה? איזה עבירות מדובר? על זה הכללות מדברות, על זה הכללות מדבר, על הדבר הכי נורא. יכול אדם לומר, אני גמרתי, אין לי סיכוי. אין לי סיכוי! אין לי סיכוי. למה אין לי סיכוי? תראה איפה הגעתי. תראה איפה הגעתי. אני חייתי שמה ושמה, והייתי נשוי לגויה, והייתי עשיתי ככה ומה שאתה רוצה. יגיד האדם, די, איבדתי את היכולת שלי לשוב בתשובה. מי יקבל אותי? אומרת התורה מיד לאחר הכללות, ערך פלוני עליי. אדם אומר, הערך של השייגץ הזה שנשוי לגויה. הוא נשוי לגויה ויש לו בן איוון וסטפן ותרזה. אומר ערכו עליי, כמה הוא משלם? 50 שקל כסף. על מה 50 שקל כסף? תדע לך שבפנים, היעלון שבפנים זה שווה 50 שקל, אתה מלוכלך כרגע. יוציא אותך מהזבל היעלון, תשים אותו פה על האצבע, יהיה זוהר. אל תתייאש, אל תגיד נפלתי שבע ועוד שבע ועוד שבע. איך אומר הפסוק? שבע ייפול. צדיק וקם. נפלת? שבע על חטאותיכם, הכל במספר שבע. שבע יפול צדיק וקם, תיפול תקום, תיפול תקום, תיפול תקום. זה מה שיש לנו כאן, אל תתייאש. אלה הדברים שהתורה מלמדת אותנו בחלק הזה. לכן באה פרשת ערכין כדי לתת תקווה לאנשים שנפלו שבע ועוד שבע, ילדים שירדו מן הדרך רחמנא ליצלן, אין בית אשר אין שם מת. ירד מן הדרך, די, איבדתי תקווה, הילד הלך, מה יהיה, הילד הלך. אל תבכה, אל תתייאש. היעלון בפנים, רק צריך להדליק אותו. צריך לנקות אותו. הילד יכול לחזור בחזרה, שלא תתייאש. זה הפרשה. ערך נפש עליי, אתה אומר ערך. מה הערך? תראה איפה הבן אדם נמצא. היעלון שבפנים עובד. יבוא יום שהוא יצא מתוך הזבל והיעלון מזרח. היעלון יצא החוצה. זה הגדולה שיש לנו כאן. זה החידוש שהתורה באה להרומם את האדם. לרומם את האדם שמה? תראה איפה אתה נמצא, אבל באה התורה מביאה לך פרשת ערכין מיד לאחר הקללות. אחרי הקללות לא רק מה שכותב לנו הכלי יקר, שאנשים בשעת צרה נודרים. לא! ריבונו של עולם אומר לך, תדע לך, אתה ממשיך להיות מוערך אצלי. אתה שווה אצלי 50 שקל, שלא תחשוב שאתה איבדת את הערך. אתה שווה אצלי, אני לא מזלזל, זה מה שאומרת המשנה. אל תיבז לכל אדם, אל תבזה בשום אדם לאיפה שהוא הגיע, אל תבזה אותו. אם ככה נוכל להבין את הפרשה הבאה שמופיעה שם. מה הפרשה הבאה? אומרת התורה, אם אתה מחליף בבהמה בבהמה, מה היה והיה הוא, ותמורתו יהיה קודש. מה והיה ותמורתו יהיה קודש? מה קרה? אתה יודע מה קרה? קרה דבר אחד פשוט. בא בן אדם ואומר, רבותיי, קדוש ברוך הוא יום אחד יחליף אותנו.
מה אמא אסת אומרת? אתה בחרתנו מכל העמים, בחרתי אתכם. כששאלתי את כולם מה כתיב בה, כל אחד לא רצה. עם ישראל אמר, מה? תורה? בבקשה, תביא שתיים. שתי לוחות הברית. אבל עכשיו, במצב הזה, לא רוצה אתכם. לא רוצה. מה תעשה? נחליף אתכם באומה אחרת. ניקח אומה אחרת, נאורה יותר, אנשים אמינים יותר, לא כאלה כמו שאתם. ככה אדם יכול לפרסם, לחשוב דבר כזה. כאלה עבירות, שבע ועוד שבע ועוד שבע ועוד שבע. די, הוא אומר, אין צער סיכוי הזה. אומרת התורה שלא תעלה בדמיון דבר כזה. למה לא תעלה? אומר הבר מוישה מאושרוב, דבר נורא. בשעה שהוציאו את שבע הילדים של חנה, הוציאו להורג, אחד אחרי השני, עוד אחד, טק, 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 עוד אחד. כל אחד אמר פסוק, אומר לו, קיסר, אתה התקעת שלך חבר? אומר לו, לא. למה? שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. בא ילד הבא, אומר, תשתחווה, הוא אומר לו, לא, למה? כתוב בתורה, כתוב בתורה, קדוש ברוך הוא כתב, את השם אמרת היום, והשם אמרך היום. הקדוש ברוך הוא נשבע שלא יחליף אותנו, ואנחנו נשבענו לו שלא נחליף אותו. אז זהו, כתוב, את השם אמרת, והשם אמרך, הבטחנו לו. אומרת הגמרא בגיטין, זה מה שאמר הילד. אם ככה אומרת הגמרא בפסחים, דף פי זין, היה נביא אחד, קראו לו הושע. הושע הנביא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבם הושע הנביא, עם ישראל חטא, כך אומר הקדוש ברוך הוא הנביא. מה אומר לו? מה אומר לו? האווירם באומה אחרת. עזוב, זרוק אותם שם בגרמניה, תבטל אותם, זרוק אותם שם. אז כן, זה מכל אותם, מה? גמרנו, האווירם באומה אחרת. אומר לו, מה? האווירם באומה אחרת? אומר הקדוש ברוך הוא להושע, בבקשה, תתחתן עם אישה. איך קוראים לה אישה הזאת? הם יודעים איך קוראים לה? גובל... קוראים לה גומר בת דבלתיים, זה השם שלה. האישה הזאת לא הייתה מלווה בבב צדיקים שבדור. אישה ששרחה דרכיה, האלוקים יצילנו, מה שנקרא, השם ירחם, השם ירחם. טוב, זאת הייתה אישה. אומר, תתחתן איתה, למה תתחתן איתה? ברוך השם, שוטה ומוצלחת, נולד בן. איך קוראים לבן הראשון? קוראים לו ישראל. יופי, הבן הראשון. הבן השני נולדה ילדה, איך קראו לה? לא רוחמה. לא רוחמה. נולד בן שלישי, איך קראו לו? לא עמי, לא עמי, לא רוחמה ישראל. נולדו כבר שלושה ילדים, אומר הקדוש ברוך הוא עכשיו, הושע, תגרש אותה, זרוק אותה. כך הוא אומר, זרוק אותה מהבית. מה זרוק אותה? מה זרוק אותה? מה זרוק אותה? אומר לו. נולדו לי מנה שלושה ילדים, מה זרוק אותה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה שומע? אישה שאתה לא יודע אם בכלל הילדים שלך או לא שלך. היא אתה לא יודע בכלל. אתה אומר, אני לא יכול לזרוק אותה כי יש לי מנה שלושה ילדים? הילדים שלי! עם ישראל היקרים שלי, אתה אומר אבירם באומה אחרת? אומר הקדוש ברוך הוא שלא דמיין אפילו, שאני הולך להחליף אותך עם כל מה שכתבתי כאן, שבע על חטאותיכם. למה? אפילו בהמה בבהמה אני לא מחליף. ואתם קוראים אדם. אם בהמה בבהמה אני לא מחליף, והיה הוא תמורתו יהיה קודש, על אחת כמה וכמה שאני לא אתן להחליף מה? את בן אדם בבהמה. אני אחליף אתכם במאח, באומה אחרת, לא יקום ולא יהיה הדבר הזה. לכן אומרת התורה, נאמר כאן בפרשה, לא יחליפנו ולא ימיר אותו. רבותיי, מה זה לא יחליפנו ולא ימיר אותו? זה אותו דבר, לא? אתה אומר, האשכנדים אומרים, כל בוקר יגדק אלוקים חי. מה כתוב שם? ידל אלוקים חי ואיש תאבך. מה מופיע שם בהמשך? לא יחליף האל ולא ימיר דתו. אצל הספרדים אומרים את זה בליל שבת, נכון? אחרי השיעה, יפה מאוד. אנחנו אומרים כל בוקר, מה? לא יחליף האל ולא ימיר דתו. מה זה אותו דבר, לא? זה כנגד העיקר, זה הרי מחולק שם לפני ג' עיקרים. זה כנגד העיקר, אני מאמין באמונה שלמה שזאת התורה. לא תהה מוחלפת ולא תהיה תורה אחרת, מת הבורא יתברך שמו. בעזרת השם עוד 4.5 חודשים נחזיק תרנגול ביד ונגיד, זה חליפתי, זה תמורתי, זה כפרתי. זה התרנגול ילך למיטה, ואני אכנס לחיים טובים על שלום. תגידו, למה צריך להגיד זה חליפתי, זה תמורתי, זה לא אותו דבר? לא יחליפנו ולא ימיר אותו, זה אותו דבר! לא להחליף ולא להמיר. למה צריך להגיד זה חליפתי, זה תמורתי? תגיד, זה חליפתי, זה כפרתי. או זה תמורתי, זה כפרתי, תחליט מה אתה רוצה. למה זה חליפתי, זה תמורתי? איך אומרים, אתה מסובב את התרנגול, מה אכפת לך שישתובב עוד ציבור? הכל בסדר. אבל צריך להבין מה אתה אומר, אתה אומר משהו, תבין מה אתה אומר. כותב הספר עיון תפילה, מה ההבדל ביניהם? החילוף הוא מרע לטוב, התמורה מטוב לרע. זה ההבדל. לכן אומרת התורה, לא יחליפנו ולא ימיר אותו, טוב ברע,
או רע בטוב. הוא דבר על מה? החלפה הוא מרע לטוב, והתמורה מטוב לרע. איך אתה יודע מטוב לרע? תמורה, אתה יכול להגיד אותו בעין, תמורה. והוא דבר שאתה מחליף אותו מטוב לרע. שואלים ככה, עיון תפילה, אז למה אמר יעקב אבינו? לאנשים שלו. ואתם ידעתם כמה? כי לבן החליף את מזכורתי. עשרת מונים. אם אתה אומר שהחלפה הוא מרע לטוב, את משמע שלבן מה עשה? החליף אותו מרע לטוב, זה לא מסתדר. אומר הספר עיון תפילה, לא זה הכוונה, אלא מה? הוא אומר, הוא רצה להאמיר את ה... אבל הקדוש ברוך הוא לא נתן לו. הוא לא נתן לו להאמיר, אלא מה? אמר, אתה תחליף, יהיה מטוב לרע. וילדו אתון עקודים, נקודים וברודים, כל מה שלא רצית. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו כאן את היסוד הגדול, שמה? שברגע שבן אדם נוטה את הפרשה הזאת וקורא את כל הכללות שמופיעות בפרשה, נופל בו מורך, נופל בו פחד. ריבונו של עולם, מה קורה כאן? מה נעשה כאן? ריבונו של עולם, יש לי תקווה? אומרת התורה מיד לאחר מכן פרשת תרחין, אל תזלזל בערך של כל יהודי בכל מצב. למה? יהלומים לא בודקים לפי הגודל. יהלומים לא בודקים לפי הנפח שלהם, בודקים אותו לפי מידת הנקיות. באדם יש יהלומים נקיים, באדם יש את הנשמה שהיא חלק אלוקה ממעל, היא נקייה, זה נקייה. לכן מופיע בתורה מיד אחר כך פרשת המרת הקורבנות, לא יחליפנו ולא ימיר אותו. למה? אם תמיר אותו והיה הוא תמורתו קודש, שלא תחשוב לרגע אחד שהקדוש ברוך הוא הולך להחליף אותך ולהמיר אותך במשהו אחר. אלה הדברים שיש כאן. רבותיי, תשימו לב מה שכותב הרמב״ם ומה שכותב החינוך. למה התורה אוסרת להחליף? למה? הבן אדם רוצה להחליף, יש לו עד עכשיו נתן פרה שוקלת 100 קילו, הוא מטע פרה 150 קילו. רוצה לתת? הוא אומר, לא. אם אתה תחליף, שניהם נהיים קודש. אל תיגע בזה. למה לא? למה לא? חוץ מזה, שואל החינוך, מצווה שינון ד', למה בן אדם שפודה דבר שהוא תרם? תרמתי בית. תרמתי בית, אז מצא למחירה. הכהן אומר מיליון שקל. מיליון שקל למחירה. עומד שם בעל המוכר, אומר, אני רע רוצה, בבקשה. אומר, אין שום בעיה, אתה 1,200,000. אומר, למה? למה צריך להוסיף חומש? הוא עבר עבירה. אומר את הגמרא, אחד שנשבע, אומר את התורה פרשת ויקרא, אחד שנשבע כדי לגזול, הוא צריך לשלם עוד חומש על מה שהוא רצה לגזול. כך אומר את התורה, חומש ויקרא. הוא לא עבר עבירה! תרם 1,000,000 שקל, 1,000,000 שקל, אמר, הבית הזה לבית הקדש, בית המקדש. עכשיו הוא אומר, אני רוצה לקנות בחזרה. למה אתה כונס אותו? למה אתה כונס אותו? אומר החינוך שינון ב', אומר החינוך שינון ד', אתה יודע למה? כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנשחק עם הקדש. הקדש זה לא משחק ילדים. הקדש זה לא משחק ילדים. מה זאת אומרת? הקדש, נתת, אין לחזור בחזרה. נתת, זה הנתינה. אל תחזור, אל תשחק עם זה. תיקח, תיתן, אותו דבר. בא הרמב"ם ואומר, ולמה לא יחליפנו ולא ימיר אותו? אז החינוך אותו דבר. נתת, אל תחליף. נתת, אל תחליף. אל תשחק עם זה. תרמת אותו, שלום הישראל. מצאת יותר טוב? אתה רוצה, תתרום גם אותו, אל תחליף. אלה הדברים שכותב, הכינו. בא הרמב"ם ואומר לו, התורה מכירה את האדם. מה התורה מכירה את האדם? היום אתה תחליף מה? מה תחליף? רע בטוב. נתת אחד ששוקל 100 קילו, ועכשיו מצאת אחד 200 קילו, ובוא אני אחליף. היום אתה מחליף מה? טוב ברע. אתה לוקח מה? אתה לוקח טוב, ושם במקום, לוקח את הרע, מחליף מהומו בטוב. מחר יהיה שעצה הפוך. מה תעשה הפוך? יש לך בהמה, שוקלת, תרמת אחד, שוקל 200 קילו. עכשיו מצאת אחד 150, אומר, אני אחליף אותו. למה להחליף אותו? אומר, תשמע, הוא לא שמן כמו הראשון, אבל הוא הולך יותר זקוף. הוא הולך יותר זקוף, יש לו יותר שיק, נכון? אומר, אבאלה, אל תיגע, כי מחר אתה תבוא, תעשה, אומר, נכון, הוא לא שמן, אבל חזותי הוא נראה יותר טוב. אומר הרמב״ם, האדם יש לו קומבינות, הוא כל היום עושה קומבינות. אומר, אל תיגע בבקשה, אל תחליף לי אותו, שמן, בצלרת, הכל בסדר גמור, תשאיר אותו ככה. אלה הדברים שלומד גם החינוך וגם הרמב״ם בעניין הזה. אם ככה, בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את כל זה, אני רק רוצה לעמוד על נקודה אחת, בסייעתא דשמיא, לנו את הזמן לקרוא את החינוך ולהסביר אותו עם כל המדרשים, אני רק רוצה לעמוד על נקודה אחת, ובעזרת השם בוא נסיים, כי הוא קשור גם לחג השבועות הבא לנו לטובה. רבותיי, בעזרת השם, בעוד מעט, בעזרת השם, יהיה ראש השנה. לפני ראש השנה, יש לנו בראש חודש אלול, יש סליחות. יש סליחות, ברוך השם. אצל הספרדים מתחילים בראש חודש אלול, אצל האשכנזים כידוע לכולם, השנה, ראש השנה חל ביום חמישי-שישי, אז מתחילים מוצאי שבת שלפני זה. ארבעה ימים קודם. טוב, רבותיי, אני רוצה להקריא לכם קטע מהסליחות. סליחות. מהקטע של הסליחות של בני עדות אשכנז,
ביום הראשון מתחילים במוצאי שבת. הפיוט המרכזי מתחיל ככה. במוצאי מנוחה, מה המשך? כי דמנוך התחילה. מתחילים במוצאי מנוחה. מה מקשים הלאה? הת, אוזנך ממרום יושב תהילה, לשמוע אל הרינה ואל התפילה. זהו, מקשים הקדוש ברוך הוא. הבית הבא. את ימינו זוררה לעשות חיל, בצדק נעקד ונשחט תמורו העיל, גנון הגיזו בזעקה מאוד לעיל, לשמוע אל הרינה ואל התפילה. מה כתוב כאן? ונשחט תמורו העיל. מה זה תמורו העיל? אברהם אבינו לקח את מה? את העיל, הוריד את יצחק ושם במקומו את העיל. יפה מאוד. מותר לעשות את זה? שאלתי, מותר לעשות את זה? קראת עכשיו בתורה, והיה הוא ותמרתו, יהיה קודש. נתת אותו תרומה, אמרת זה עולה, בבקשה, מה אתה נוגע בו? כתוב, אמרת לי לקחת אותו, קחתי, שמת אותו על המטבח, מה אתה לוקח אותו בחזרה? רבותיי, בוא נלך הלאה, רבותיי, שימו לב. אצל האשכנזים יש עוד סליחה אחת, אני רוצה להקריא לכם. סליחה ממתת למנהג פולין לצום גדליה. מה כתוב שם? כתוב, אז בארמור דץ יונת אלם, בקחתו איתן עולה ושלם. ומה כתוב לקראת הסוף? ואני ידעתי דרכך בשפר דוץ ורוץ, וכך איל תחת אופר, הכינותי כופר לאשכול הכופר. והיה הוא ותמורתו, יהיה קודש. נו, זה אצל אשכנזים. בוא נלך עכשיו בני עדות המזרח, שכולם אומרים את זה. אצל בני עדות המזרח אומרים את זה כל יום, אצל אשכנזים אומרים את זה פעם אחת. אם אפס רובע הקן, יופי, עוד שכן אם רכן. ספרדים יודעים בעל פה, למה? הם אומרים כל יום אותו דבר. אשכנזים אומרים כל יום משהו אחר, אז הם לא זוכרים מה אמרו אתמול בכלל. לכן פה, אומרים כל יום אותו דבר. אני חוזר. אם אפס רובע, עוד שכן, אם רכן. אל לנו עובדה על כן, יש לנו אב זקן. יפה מאוד. אני מקריא את הקטע הבא. חליפי השכרתו, תיקון הכתרתו. ותעלה לך תמרתו, והיה הוא ותמורתו. זאת אומרת, גם באוהל הכן, אם שכן אומר לך, שזה ששמו את העין היה תמורה. אז אם זה היה תמורה, איך אתה עושה את זה? זאת השאלה, רבותיי. כותב המדרש, המדרש רבה, ראשית רבה פרשה נ"ו, וילך אברהם ויקח את העיל ויעלה אותו לתחת בנו רבי בנא ימהר. אמר אברהם אבינו לפני הקדוש ברוך הוא, הווה רואה דמיו של העיל זה כאילו דמו של יצחק בני, אמוריו של זה כאילו אמוריו של בני. דתנן, הרי זו תחת זו, הרי זו תמורת זו, הרי זה חולף זו, הרי זו תמורה. אז הוא אמר, כל מה שאני עושה פה זה חלף מה שעשיתי אצל יצחק. רבי פנחס אומר, אמר לפניו, ריבונו של עולם, הווה רואה הקרבת יצחק בני תחילה, ואחרי זה הקרבתי את העיל הזה תחתיו. רבותיי, איפה אתה אומר חילוף? אתם היה לכם פדיון הבן לא מזמן, שהקדוש ברוך הוא לכולם ייתן בעזרת השם בנים זכרים ראשונים, יהיה להם בתחילה, עושים פדיון הבן. מה אומר הכהן שאחרי שאבא נותן לו את הכסף? זה תחת זה, זה חילוף זה, זה מחול על זה, ויכנס זה הבן לחיים, לתורה, ליראת שמיים, היא רצון כשם שנכנס לפדיון, כן ייכנס לתורה או לחופה ולמעשים טובים. אמן. יפה מאוד. אז זה חילוף זה, זה מחול הזה, אתה עושה את זה. דבר נפלא. רבותיי, איך אפשר לקחת אחרי שאברהם אבינו הקדיש את יצחק לקורבן, איך אפשר לקחת אותו לעולה? איך אתה לוקח חיל? והיה הוא תמורתו, יהיה קודש, איך אתה יכול לעשות את זה? למה אני שואל? א' כל, לא לכל השיטות. העיל הוקרב תחת יצחק אבינו. צריך לדעת שבפרקי דרבי אליעזר כתוב שברגע שאברהם לקח את הסכין, פרחה נשמתו של יצחק אבינו. פרחה נשמתו, יצחק מת. אומר אור החיים הקדוש, ואז מה קרה? הקדוש ברוך הוא הביא את הנשמה של, היה לו נשמה של נוקבה, והתחלף לדוחה, איך? הוא מת, וחזר בחזרה. כיוון שקם יצחק אבינו על רגליו, פתח ואמר, ברוך אתה השם, מחיי המתים. כך כתוב במדרש. כותב שיבולי הלקט הלכות תפילה ומצאתי במדרש אגדה. כך הוא מביא רבותיי לקרוא ולא להאמין. מצאתי מדרש אגדה
שניצל אברהם אבינו מרוקדים, פתחו מלאכי השרת ואמרו, ברוך אתה השם, מגן אברהם, וכשנעקד יצחק אבינו על גבי המזבח, ונעשה דשם, והיה אפרו מושלח על הר המוריה, מיד הביא הקדוש ברוך הוא טל של תחייה, ומה אמר? טל תחייה והחיה אותו. לפיכך אמר דוד, כטל חרמון שיורד על הררי ציון, כי שם ציווה השם את הברכה, החיים עד עולם. כטל שהחיה את יצחק אבינו, מיד פתחו מלאכי השרת ואמרו, ברוך אתה השם, מחיי המתים. פירוש דבר על פי זה, לא רק שהוא נשחט, ולא רק שפחה נשמתו, מביא השיבולי הלקט שהוא שחט אותו, ושרף אותו, והדשן התפזר, ושפך עד הפתחת תחייה והחיה אותו. רבותיי, אני רוצה לומר דבר נורא. בא הזוהר פרשת בו, כותב הזוהר הקדוש, רבותיי, לקרוא ולא להאמין. אומר הזוהר הקדוש, יש למצרים שר שקוראים לו אמן מנו, זה השם שלו. איפה הוא מופיע? תפתחו בנובי בספר ירמיהו פרק מבב. אמר השם צבאות אלוקי ישראל, אני פוקד עליך אל אמון מנו, ועל פרעה ועל מצרים ועל אלוהיה ועל מלכיה ועל פרעה ועל כל הבוטחים בו. מה זה אמן מנו? זה השר של מצרים. בא השר של מצרים ומחזיק ביד אחת, מחזיק סעיר, ביד השני הוא מחזיק איל, ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה אתה משחרר את שתי הנושאים האלה ונותן לזה לעבור? ריבונו של עולם, אמרת לאברהם אבינו, קח נא את בנך יחידך אשר אהבת את יצחק ועלהו לעולה, הרי דיברת איתי. ויהי אחר הדברים האלה, ואנוכי נישא את אברהם, איזה דברים? איזה דברים? אומרים חז"ל, הדיבור שהיה לקדוש ברוך הוא עם השטן, מה בא השטן, מה אמר? נתת לו בן בגיל 100 שנה, עשה סעודה, ביום יגמל את יצחק, מה הביא לך? יונה, תור, הביא לך? לא מדבר על עין, לא כבש. נתת לו בן ל-100 שנה. מה צריך להקריא לפניך? 7 מזבחות עם 7 עולות. מה הביא לך? יונה לא הביא לך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני אומר לך, אם אני אומר לו עכשיו לקחת את הבן שלו ולשחוט אותו, הוא שוחט. אמר לו, בבקשה, בוא נראה. כמה זמן חלף מהרגע שהוא אמר לו את זה עד הרגע שהתבצע הביצוע? כמה שנים חלפו? הוא אמר לו את זה כשאברהם אבינו היה, שיצחק היה בן 3 ימים, נכון? בן 3 שנים, ביום יגמל את יצחק. יפה מאוד. אמר לו את זה? כמה שנים חלפו? עכשיו הוא בן 37. כמה שנים? 34 שנים. 34 שנים יושב השטן, מחכה, אומר, רגע, מתי זה בא לביצוע? חתמת, אמרת, בבקשה, תבצע. לא מבצעים. מגיע השטן, אומר, רבנו של עולם, לא הבנתי. אמרת? אחר הדברים האלה, והאלוקים ניסה את אברהם, בא השטן, תובע. שולח אותו, לקח את הבן שלו, לשחוט אותו, הוא הולך בשמחה, הכל בסדר גמור, לוקח את העיל, ברגע שהוא אומר, אל תשלח אתך אל הנער, אל תעשה לו מומה. אברהם אבינו אומר, מה? אומר, והנה העיל אחר נאחד בסבך בקרנב. ממתי עומד שם העיל? אתם יודעים ממתי הוא שם? מערב שבת בין השמשות הוא שם. בין כמה הוא? בין 2100. בין 2100 המועד שם על המקום, 2100 שנה מחכה. כותב הרב, תפארת ציון, לברוא עיל במקום יצחק אבינו צריך לעמוד שם 2100 שנה. אם אתה בורא בהמה בערב שבת בין השמשות כדי להיות במקום יצחק אבינו צריך להיות 2100 שנה, לא פחות ולא יותר. גומרים את הקרבן, אומר, קח אותו. קח אותו במקומו. בא השטן, מה זה היה? אמרת לי, לקחת אותו לשחוט אותו, למה לא נתת לו לשחוט? למה אמרת לו, אל תשחי אתך אל הנער? הבטחת לי! אם אני אומר לו לשחוט אותו, הוא שוחט, למה לא נתת לו לשחוט? בא השטן הזה שקוראים לו אמן מינו, אומר הזוהר, מחזיק ביד שלו עיל, אומר, ריבונו של עולם, אני לא אוותר לך. והיה הוא ותמורתו יהיה קודש, ככה כתבת בתורה בפרשת ויקרא. כתבת בתורה והיו תורתו יהיה קודש, למה אתה לא מקיים מה שכתבת בתורה? ביד השנייה שלו מכניס שעיר עיזים. מה זה שעיר עיזים? לכפר על מה? אתה זוכר שהאחים של יוסף לקחו שעיר עיזים וטבלו אותו בדם? אתה זוכר? מכירת יוסף. כמה זמן חלף מהרגע שהיה אחים אחרי יוסף עד רגע שהקדוש ברוך הוא לקח 10 הרוגי מלכות? כמה שנים? 1,000 שנה. 1,000 שנה. המעשה של מכירת יוסף היה בערך בשנת 2250 לבריאת העולם, נכון? בערך, פחות או יותר משהו כזה. מתי זה בא לידי ביצוע? היינו במצרים, היינו במדבר, בית ראשון, בית שני, שם היה הרוגי מלכות. הקיסר לקח, פשט את האור של רמה גמליאל, כל זה בעשירי הקודש,
רבי עקיבא, כל זה סרקו את בשרו, מתי זה היה? רבי עקיבא עוד היה בחורבן בית שני. אז כמה שנים? תעשה חשבון, 410 ו-420 ו-70 שנה, ועד שנבנה בית המקדש מהרגע שיצאו למצרים, יש לך גם 400 שנה, תעשה חשבון, 400 ו... 1200 שנים לא נוגעים בהם. בא שטן וריבונו של עולם, לא הבנתי, מה אתה שם את התיק הזה מלמטה? יש עקיפה בררנית? מה זה? מה זה? הם עשו את עבירה, אני תובע, תקבוע את זה. רבותיי, תהיה רבי שמואל עצמו, אנחנו אומרים ביום הכיפורים או בתשעה באב, תהיה רבי שמואל עצמו ועול עולמו, רואים ושואל מאת האיש לבוש הבדים. עולה רבי שמואל למעלה, אומר שם ועולה למרום ושאל מאת האיש לבוש הבדים, תגיד לי מה הסיפור? מה הסיפור? מה מתרחש פה מאחורי העניין? אמר לו, קבלו עליכם צדיקים וידידים, כי שומעתי מאחורי הפרגוית, כי בזויס אתם נלכודים. בבקשה, תקבלו את הדין מאהבה, כי מימות השבטים לא נמצאו אנשים צדיקים ככם. 1200 שנה מחכה בסטנד ביי, הקדוש ברוך הוא. אולי ישובו בתשובה, תהיה אהבת חינם, ויצליחו לחפר. מתי יתעורר בשנאת חינם של חורבן בית שני? שנחרב בגלל שנאת חינם, יתעורר מכירת יוסף, אמן מנו, מחזיק בידיים שניים, אומר הזוהר. שניים מחזיק ביד, תקלו מגלי עמוקות ברשת ואת חנן, עובקו כצוד ג' שניים הוא מחזיק שעיר בצד אחד. ומה הדבר השני? מחזיק איל, ריבונו של עולם, אני תובע, כתבת בתורה. לא יחליפנו ולא ימיר אותו, ואם יחליפנו והיה ותמורתו יהיה קודש, לא יכול להיות שאתה לא מקיים מה שכתבת בתורה. נו, אז איפה עושים? מה עושים? כותב על זה הספר זמן חירותנו, המקור לקוח מכמה ספרים. מהמגלה עמוקות, זמן חירותנו, מופיע בספר של המגיד מקושניץ, כולם הולכים באותו קו. אמר הקדוש ברוך הוא, בקשה לקחת שה, ולקשור את השה לקרי המיטה, ולמול את עצמכם לפני יציאת מצרים. למה הקדוש ברוך הוא אמר לקחת שה? ולמה הקדוש ברוך הוא אמר לעשות ברית מילה? ולמה הקדוש ברוך הוא אמר לקשור את הכבש לקרי המיטה? אתה יודע למה? מסיבה פשוטה. כי אדם שלוקח כבש לקושר אותו לקרי המיטה, אומר הדס כן עם בעלי התוספות, וכשראו המצרים שלוקחים הפסחים לשחוט, נתקפצו עליהם לאורגן, כי רתן של המצרים היו הבהמות. ועשה להם הקדוש ברוך הוא נס וניצולו. ומכיוון שישראל מסרו עצמם להריגה, הוסר הקטרוג שהיה לשטן על עקדת יצחק. אמר יצחק להקד, כל עם ישראל מוכן להישחט עכשיו, הרגע. הרגע, איך? אני אומר להם לקחת שה, לקשור אותו לקרי המיטה. מה אומרים המצרים? מה? שה? אני באים להרוג אתכם. אומר הקדוש ברוך הוא, באים להרוג, אתה יכול ללכת מכות חזרה. אומר לו, אתה לא תוכל ללכת מכות חזרה. למה? כי אתה תמול. אם אתה תמול, אתה תשכב על הרצפה, כמו שאנשי שכם, מה היה? והיא ביום השלישי, מיותם כואבים. אז איך אתה תשכב? תשכב על זה, לא תוכל לזוז. עברת טיפול, אתה לא יכול לזוז. יבוא מצרים, חרב, יהרוג אותך, כי לקחת את הכבש, מה אתה יכול לעשות? שום דבר. אז מה אתה מכריז? אני מכריז בזאת שאני מוכן למות על קידוש שם השם. ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי, אומר הקדוש ברוך הוא לשטן, לא יצחק אבינו, כל זרו של יצחק מוכנים להישחט על קידוש השם. על מה אתה אומר, ויהו תמורתו יהיה קודש? הנה עכשיו, אותו איל, אותו כבש, קושרים לקרי המיטה, וכולם מוכנים למות על קידוש השם. אם ככה אומר המגיד מקושניץ, תוכל להבין טוב מאוד. הקטרוג הזה של קורבן פסח ירד כבר על ידי קורבן, הקטרוג הזה של העג של יצחק ירד על ידי קורבן פסח. אבל הנושא הזה של צעיר עזים לא ירד, זה עדיין נמצא עד שמחרו אותו מה? מחרו את עשרת הרוגי מלכות, עד אז זה נשאר. אומר לכן מה? הוא אומר, זה מה שאתה לוקח, קורבן פסח כתוב לקחת ממה? לקחת או מן הכבשים או מן העזים, ככה אתה אומרת התורה בפרשת בו. לא תמצא אחד שלוקח עזים. כולם משתמשים במה? כולם משתמשים בכבש. אומר למה? כי אם אתה תיקח את העז, יתעורר מחדש החטא של מכירת יוסף, שלקחו את הכותונת והטבילו אותה בדם. הנושא של הכבש כבר תיקנו. יוצא שהנושא הזה הוא הנושא המרכזי שנמצא גם בראש השנה. למה הוא נמצא בראש השנה? כי לפני תקיעת שופר כל אחד אומר שישה פסוקים. איזה שישה פסוקים? מתחילים. קולי שמעת, אל תעלם אוזנך לרווחתי ושבתי. ראש ברך אמת, ערוב עבדך לטוב. שש אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. טוב טעם ודעת למדני, והפסוק הבא, נתבות פי רצינה השם. מה ראשי הפסוקים האלה?
מה כתוב? קרא שטן. למה צריכים לקרוא את השטן? למה צריך לקרוא את השטן? מה קרה? כי אתה לוקח שופר ואתה רוצה לזכור מה? תזכור, ריבונו של עולם, את עקדת יצחק, לקחנו את העיל. מי אמר לך שזה טוב? לקחת את העיל, עברת על איסור של? מה? לא יחליפנו ולא ימיר אותו. והיה הוא תמורתו, יהיה קודש. אתה לוקח את השופר, אומר, ריבונו של עולם, העיל הזה תקענו בו. אתה זוכר את העיל של יצחק אבינו? אומר, מי אמר שזה טוב? השטן יכול להשתמש בזה במה? במה יכול להשתמש בזה? אבל למה עברתם על איסור שלא יחליפנו ולא ימיר אותו? לכן אומרים את הפסוק הזה של קרא שטן, כדי להשתיק את השטן מהקטרוג שלא יחליפנו ולא ימיר אותו. אומר הארי הקדוש, לכן אומרת המשנה, כל שלא אמר שלושה דברים אלה בפסח לא יצא ידי חובתו, מה הוא צריך להגיד? פסח. אומר הארי הקדוש, פסח מצא ומרור, גימטריה קרא שטן. קרא שטן, אם לא תגיד את זה, כמו שאתה אומר את הפסוקים, קולי שמעת, ואחרי זה אתה אומר ראש דברך אמת, יש לך קרא שטן, כל שלא אמר שלושה דברים אלה בפסח לא יצא ידי חובתו. אומר הארי הקדוש, לכן את הסימנים בפסח שמים על כערה, כערת ליל הסדר. אומר הארי הקדוש, תיקח את המילה כערה ותראה דבר יפה, שכל האותיות שבאות אחרי הכערה זה שופר. האותיות שבאות אחרי הכערה זה שופר. הכערה שאתה שם עליה את הסימנים של מה? של מרור וחרוסת וביצה. הסימנים, הכערה הזאת היא באה במקום תקיעת שופר של ראש השנה. אם ככה בעזרת השם אני רק רוצה לקחת בנקודה אחת בסייעתא דשמיא. מהעקידה הזאת שלקח הקדוש ברוך הוא, לקח הקדוש ברוך הוא את שני הקרניים של העיל והעלה אותם למרום. בקרן אחת הוא תקע במעמד הר סיני, זה הוא תקע בקרן שמאל. ובקרן ימין בעזרת השם, עתיד הקדוש ברוך הוא לתקוע בה בעזרת השם שיבוא משיח צדקנו. רבותיי, איך נפתח מעמד הר סיני? מה כתוב? וכל שופר הולך וחזק, משה ידבר, ואלוקים יעננו בכל. יש בראש השנה סדר שלם של שופרות. כל שופר הולך וחזק, הדבר המרכזי זה שופר, זה מה שנמצא שם. בעזרת השם מגיע חג השבועות, החג הבא עלינו לטובה. כולנו יודעים מה המיוחד בחג השבועות. כותב הטור, אמר לי אחי, פסח כנגד אברהם שנאמר לושי ועשיו גוד. סוכות כנגד יעקב שנאמר ויעקב נשא סוכותה. שופר כנגד יצחק אבינו. למה? כי הקדוש ברוך הוא לקח את הקרניים של העיל ותקע בהם במעמד הר סיני ועתיד לתקוע בעזרת השם בגאולה. השבת, שבת מברכים, חודש סיוון. יחדש עלינו הקדוש ברוך הוא את החודש הזה לטובה ולברכה. שנזכה לשמוע סוף סוף שופרו של משיח צדקנו במהרה בימינו אמן ואמן.